טוב, בוקר טוב לכולם. אנחנו בשיעור הרביעי והאחרון שלנו. אנחנו היום בעצם רוצים לקחת את כל מה שלמדנו ולנסות להמחיש את זה על איזשהו case study, ממש לקחת איזשהו תיק ולראות איך אנחנו מיישמים את כל העקרונות על מנת שיהיה לנו קל להציג את זה במכירה, יהיה לנו קל להבין את זה בעצמנו, איך אנחנו רוצים בעצם לבנות את המהלך אל מול הלקוח. אנחנו נשלים עוד כמה נושאים פתוחים שיש לנו שהם בעצם לוויינים לעולם הפיננסים הטהור שלנו. חלקנו מתעסק בזה יותר, מי שיותר מתעסק בפרישה, חלקנו פחות, אבל אני רוצה גם לסגור את המעגל המלא והשלם לפחות ברמת המונחים. דיברנו על זה שאנחנו רוצים להכיר מסלקה, אז יש עוד מוצר אחד בעולם המסלקה שלא נגענו בו, לא נגענו בו כי הוא באמת מבחינת סדר הפעולות שאנחנו נעשה הוא כנראה יהיה אחרון, כי גם כנראה לא יהיה בכלל, שזה הפנסיות הוותיקות, אבל אני רוצה להשאיר לכם את התמונה שתדעו גם לענות לפחות על השאלות הבסיסיות שקשורות לעולם הזה, וגם קצת לדבר על מה שקורה בביטוח לאומי, אבל אנחנו נשאיר את זה לסוף. ואנחנו בעצם נתחיל עם איזושהי חזרה קלה על מה שדיברנו בשיעור הקודם, שהתעסק ברובו בפיננסים, ובמפגש הקודם אני התחלתי לתת לכם 4 שיטות פעולה של איך לגשת לתהליך המכירה, איך לגשת לתהליך בניית התיק מחדש. היום אנחנו נלמד עוד 2 דרכים שאתם כבר מכירים אותם, אבל אנחנו נשלים את התמונה גם איתם, ולמעשה בכל השיטות האלה אנחנו ניגש לבנות את האלוקציה של התיק. האלוקציה זה בעצם בניית תיק השקעות, ומבחינת איך שאני רואה את הדברים, התפקיד המרכזי שלנו בפגישה אל מול הלקוח, בטח בפגישה ראשונה שבו אנחנו בונים לו את אסטרטגיית השקעה, אנחנו רוצים לפנות לו את התיק בצורה הטובה ביותר, תוך כדי שאנחנו מתייחסים לשחקנים השונים, ליתרונות המס, ליתרונות יחסיים של כל שחקן ושל כל מוצר, ולמעשה בונים לו איזשהו תיק השקעות הרבה לפני שאנחנו ניגשים לטבלה ובודקים מי נתן את התשואה הכי גבוהה, כי כמו שאמרנו במפגש הראשון הוא פחות צריך אותנו בשביל זה. הוא כן צריך את החשיבה שלנו, את ההבנה שלנו, את המקצועיות שלנו כדי לבנות לו את כל התיק מחדש. תפיסת העולם אומרת שמבחינתנו בסוף שאנחנו מסתכלים על מסלקה, המסלקה תהיה מחולקת ומפוזרת בכמה וכמה מוצרים. דיברנו על זה, עסקנו על זה הרבה בקורס, אבל המוצרים האלו למעשה הם משלימים את התמונה הכוללת. כלומר, בשלב בניית תיק ההשקעות זה לא מעניין אותי שקוראים למוצר קרן פנסיה או קוראים לו ביטוח מנהלים או קוראים לו קרן השתלמות, זה לא מעניין אותי. בסוף כל המוצרים האלה מושקעים בבורסה. כל המוצרים האלה בסופו של דבר הם מוצרים שהם חשופים לשוק ההון. ולכן התפקיד המרכזי שלי הוא קודם כל לבנות את תיק ההשקעות מלמעלה. כלומר, אם סך כל המוצרים שיש לו במסלקה, יחד עם הכסף הפנוי שיש לו, יש לו 1.5 מיליון, 2 מיליון, 700,000, לא משנה מה, אני מתייחס לתיק הזה, זה התיק שאני מטפל בו. כשאני משבץ אותו, אני משבץ אותו לפי העקרונות המקצועיים. כלומר, ברור שאם זה ביטוח מנהלים שיש בו מקדם מובטח, אז אני אכניס לו לגעת בו, או בטח אם יש בו תשואה מובטחת, במידת הצורך, כמו שלמדנו. ברור שקרן פנסיה היא מיועדת בעצם לפנסיה, אז אני אשתמש במוצרים האלו, אבל גישת הניתוח שלי היא גישה שמגיעה מלמעלה. אז אני עושה איזושהי חזרה קלה למה שדיברנו בשיעור הקודם, ובעצם אני רוצה עוד הפעם לדבר על העקרונות של מה הופך בעצם את ההשקעה שאנחנו מציגים ללקוח, בדרך כלל בכסף פנוי, אבל זה נכון גם לגמל השתלמות, להשקעה הטובה ביותר שיש כרגע לשוק להציע. אז אם אנחנו מדברים על האפשרויות של השקעה, אז אנחנו יודעים שכספים יכולים להיות בפיקדון. למעשה מה זה יכולים להיות? יש היום רוב הכסף, כמעט 1 טריליון שקל, נמצא היום בפיקדון. הדבר היחיד, שהאפיק היחיד החיסכון של הישראלים, של כל הישראלים, שהוא יחיד יותר גדול מפיקדון, זה פנסיה. ופנסיה זה פנסיה חובה, כלומר כל ישראלי שכיר, גם כל ישראלי עצמאי מחויב להשקיע בפנסיה. לא כולנו מחויבים להשקיע בפיקדון, לא לכולנו יש פיקדון, לכולנו יש פנסיה. כזאת או אחרת, גדולה או נמוכה, זה לא משנה. ועדיין כשאנחנו מסתכלים על הפיקדון הוא השני בתור, ולא במרחקים כאלה עצומים. כלומר, יש המון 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 כסף שיושב בפיקדון, ודיברנו על החיסרון המשמעותי ביותר בפיקדון, שלא משנה באיזה תקופת ריבית נמצא אותו, הוא כנראה ייתן לנו תשואה ריאלית שהיא או אפסית או אפילו שלילית. אנחנו פוגשים את הכספים של הלקוחות גם אצל יועץ השקעות בבנק, אנחנו פוגשים אותם גם בניהול תיקים, פוגשים אותם לפעמים גם וגם. הרבה פעמים הם לא יודעים להגדיר את זה בצורה נכונה.
הרבה פעמים אני שומע את המונח אני מנוהל בבנק, אין דבר כזה. בבנק יש רק יועצי השקעות, ובחברות ניהול תיקים יש רק מנהלי תיקים. יש חברות ניהול תיקים של בנקים, פעילים שייך לבנק הפועלים, אבל זו חברה נפרדת לחלוטין. כשהוא אומר לכם אני מנוהל דרך הבנק, הוא מתכוון שהוא מיועץ. יש הבדל תהומי אדיר בין יועץ השקעות לבין מנהל תיקים. לא ברמת המומחיות, לא באיכות הבן אדם שיושב שם, יכול להיות יועץ השקעות מדהים, זה לא רלוונטי. סוג הרישיון שבעצם מחזיק יועץ השקעות הוא סוג רישיון שיש לו הרבה מאוד מגבלות. ואנחנו מדברים בעצם על פוליסות חיסכון, מוצר שאנחנו מכירים, גמל להשקעה, מוצר שאנחנו מכירים, התייחסתי לזה כאשר דיברתי בעצם על היתרונות או על האפשרויות לכסף נזיל, אבל העקרונות שאני מנחה פה הם גם נכונים לגמל והם נכונים להשתלמות והם נכונים גם להרבה מאוד מוצרים אחרים. אז אם אנחנו מדברים על איכות ההשקעה רק כדי להיזכר, אז הגדרנו שאיכות ההשקעה בבנק או בפיקדון בבנק היא הכי פחות טובה. היא הכי פחות טובה מהסיבה נורא פשוטה. אם אני מקבל ריבית גבוהה בגלל שיש אינפלציה. זה הסיבה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים מה קרה מ-2008 עד לפני שנה וחצי שהריבית הייתה מאוד נמוכה, גם האינפלציה הייתה מאוד נמוכה. כשהאינפלציה עלתה, הריבית התחילה לעלות. זה לא תמיד היה המצב, לא במשך כל ההיסטוריה זה היה המצב, היה מצבים גם של ריבית גבוהה ואינפלציה יחסית נמוכה, אנחנו לא שם משנות ה-90, אנחנו לא שם לפחות 30 שנה, לא רק אנחנו, כל העולם. כלומר, המציאות בפיקדון היא נורא פשוטה. המציאות בפיקדון אומרת שאם אני מקבל ריבית של 0% או 0.5% והאינפלציה היא 0%, אז זה הרווח שלי, 0.5%. אבל אם אני מקבל עכשיו ריבית של 4% והאינפלציה היא 3.5%, עדיין הרווח שלי הוא 0.5%. כלומר, נכון שנומינלית אני עושה יותר, אבל מבחינה ריאלית אין איכות השקעה בכלל בכל מה שקשור לעולם הפיקדון, וצריך גם לזכור. פיקדון ראוי שבו אתה רוצה לקבל מספיק כסף, חייב להיות סגור. רוב הישראלים הפיקדון שהם מחזיקים זה פיקדון יומי. למה? כי אנחנו ישראלים רוצים לדעת שבסוף יום עבודה אנחנו עוברים, פותחים את הפיקדון, תיאורטית, עושים לו סיבוב, מחזירים אותו. אין שום סיבה. אבל הישראלי מוכח שהוא שונא להתחייב לנעילה. הוא אוהב נזילות. זה כנראה משהו שמגיע מהשורשים שלנו. זה לא קיים אגב בעולם התופעה הזאת. אם אנחנו מדברים על ריבית של 3.5% וכן הלאה, ברור שזה פיקדון שהוא כבר סגור לתקופה. לגבי כל שאר החברים שלנו, מבחינת איכות השקעה, מבחינתי הם שווים, הם זהים. אני לא טוען שמנהל תיקים שעובד בבית השקעות בחברת ניהול תיקים, הוא פחות טוב ממנהל התיקים שעובד בפוליסת חיסכון בחברת ביטוח. מבחינתי הם אותו דבר. כי אני לא יכול לטעון את זה, אני לא מכיר, אני לא יודע, ואני יוצא מנקודת הנחה שהיא לא בהכרח נכונה. אבל אני יוצא מנקודת הנחה שכל מי שמחזיק רישיון יודע מה שהוא עושה. ברור לנו שזה לא נכון, ברור לנו שלא כולם שווים, ברור לנו שזה לא אותה רמה, ברור לנו שיש הרבה מאוד תקלות ובעיות בדבר הזה, אבל מבחינת הניתוח כולם שווים ברמה את האיכות שלהם. כשאנחנו מדברים על איכות הניהול, אז פיקדון בבנק אין לו בכלל ניהול, אז זה לא רלוונטי, וכאן אני שם X גם אצל יועץ ההשקעות בבנק, ואני רוצה להזכיר את זה, דיברנו על זה בשיעור הקודם. יועץ ההשקעות שלנו בבנק, הבעיה המרכזית שיש לו, זה העובדה שהוא לא מקבל החלטות בתיק ההשקעות. הוא יועץ כשמו כן הוא. הרישיון שלו מחייב אותו לקבל את האישור מראש של הלקוח. יש המון כסף בייעוץ השקעות. אתם צריכים לשים לכם את זה בסטינג, שברגע ששמעתם ייעוץ השקעות, אתם תוקפים את ייעוץ ההשקעות. תוקפים אותו בכמה רבדים. בשום פנים ואופן לא תוקפים אותו מהמקום של המומחיות. יש לו יתרון ליועץ השקעות שאין לאף אחד מכולם פה. יש לו יחס אישי. יועץ ההשקעות מדבר עם הלקוח, הוא מדבר איתו פעם בחודש, הוא מדבר איתו פעם בחודשיים, הוא יושב בסניף. לפעמים זה מלכה מהבנק, זה בכלל לא יועץ השקעות. ולכן הקשר האישי הוא מאוד חזק. אבל מבחינת איכות הניהול שלו היא לא קיימת. כי ועדת ההשקעות תעביר הנחיה שהיא חושבת שצריך עכשיו להגדיל את החשיפה בחו"ל, ואותה מלכה, היועצת השקעות, צריכה להתקשר לכל הלקוחות שלה, להגיד להם אנחנו רוצים לעשות את זה, ורק אחרי שהם יקבלו אישור זה יתבצע. לכן מהירות התגובה של יועץ השקעות זה מזעזע. יועץ השקעות לא נולד בשביל המטרה הזאת, זה מה שנוצר במציאות. המטרה של יועץ השקעות היה שאני בתור משקיע עצמאי יושב מול המערכת מסחר שלי ונורא מתלבט האם אני קונה את אפל או את מייקרוסופט, ואז אני אומר רגע, יש לי את מלכה, בוא נתייעץ איתה.
ואני מתקשר אליה ואני אומר לה, מלכה, מה את אומרת? אני מתלבט בין אפל למייקרוסופט. זה המטרה המקורית של ייעוץ השקעות, רק שאף אחד לא משתמש בזה באמת ברמה הזאת, אלא זה מרגיש להם כמו ניהול, אבל זה הדבר הכי רחוק בעולם מניהול. מבחינת שאר החברים, איכות הניהול שלהם מצוינת, מנהל תיקים אין לו את המגבלה הזאת, מנהל תיקים יכול לקבל החלטה, זה הרישיון שלו, ולפעול בתוך תיק הלקוח. הדבר היחיד שמגביל את מנהל התיקים זה גבולות גזרה של אחוז מניות. ניסן, בוא אני אאתגר את זה שנייה. בוא, אם נגיד הלקוח אומר, תקשיב, מה זאת אומרת? בעצם אתה מסביר לי שהמנהל השקעות הכי בכיר בבנק פועלים הוא זה שמתווה את המדיניות, ונניח וזה לוקח שבוע, שבועיים או 3 שבועות עד שזה מתרחש לפי מה שאתה אומר, אם אני לא עכשיו על מנהל, פשוט ננסה טיפה לאתגר את המנטרה. אז אני אענה לך? כן, כן, לא צריך להכביר את ההתנגדות. אני אענה לך. אחד, גם בתוך הבנקים וגם בתוך ניהול חברות ניהול התיקים, מי שמקבל את ההחלטה זה ועדת השקעות. ועדת השקעות בדרך כלל מורכבת מצוות של מומחים, מנהלים מאוד מאוד חזקים. אף מנהל השקעות גם בחברת ניהול תיקים וגם בטח לא יועצי השקעות לא מקבלים החלטות לבד, וזה מובן לחלוטין, יש את המנוסה ביותר, חלק מוועדת השקעות שהם מקבלים החלטה. מהירות התגובה אצל מנהל התיקים עובדת לפי חשבון מפצל, זה אומר שברגע שהם יוצאים מוועדת ההשקעות, הם מיישמים בלחיצת כפתור את ההחלטה שלהם, וזה אומר שזה ייקח בין שעה לשעתיים כדי ליישם את זה על כל התיקים. זה מערכת טכנולוגית שכל מנהלי התיקים עובדים איתה, נקרא חשבון מפצל. יועץ ההשקעות בבנק, זמן התגובה הוא הרבה יותר משבועיים. הוא יכול להגיע גם לחודשיים. למה? כי לוקח הרבה מאוד זמן להתקשר ל-200 לקוחות, אתה לא יודע איפה אתה נמצא ברשימה, והרבה פעמים זה גם לא תחום העיסוק היחיד שלו. כלומר, זה לא שעכשיו הוא עושה איזשהו סוג של בליץ, מסיים את כל ה-200 האלה ביומיים וסיים עם זה. כמובן שתכניס את זה יכול שאתה לא זמין, שהוא לא זמין וכן הלאה. מהירות התגובה, גם של 2-3 בעולם ההשקעות, היא דרמטית. אם אנחנו לצורך העניין ניקח את האירוע של 7 באוקטובר, ובתוך האירוע של 7 באוקטובר התקבלה החלטה מסוימת בתוך תיק ההשקעות, ברור לך שאחרי חודש היא כבר הופכת להיות ללא רלוונטית. אני לא שופט עכשיו אגב אם ההחלטה היא נכונה יותר, נכונה פחות. אני לא שופט אם זה טווח ארוך, טווח קצר, אבל זו החלטה מקצועית שצריכה להתקבל. כלומר, יש הבדל מהותי, אם אני יודע שהלקוחות שלי הם לקוחות שמשקיעים לטווח ארוך, אז אני יודע לבוא ולהגיד להם, האירוע הזה הוא אירוע זמני, אנחנו נעבור אותו, אל תגיבו. אם הלקוחות שלי הם לקוחות שלא משקיעים לטווח ארוך, או שיש להם שנאת סיכון מסוימת, או שמראש הם באו ואמרו, אני לא רוצה לקחת סיכונים כאלה ואחרים, זמן התגובה שלי כבר הופך להיות הרבה יותר קריטי. עכשיו, ההבדל הזה, וזה נקודה חשובה, בין זמן התגובה, הוא הבדל רק בין יועץ השקעות לניהול תיקים. היתרונות שיש בפוליסת חיסכון הם הרבה מעבר לזה. אני מסכים איתך בן, שאם זה היה הדבר היחיד זה די חלש. הדבר שאני טוען... זאת אומרת אפשר, רגע, אתה שומע אותי או לא? זאת אומרת אפשר לטעון, בוא נניח שהמנהל המשקעות הכי בכיר של בנק לאומי, והמנהל השקעות הכי טוב של הראל, סתם של הרעיון, הם באותה רמה, באותה חוכמה, באותה אסטרטגיה, פשוט הוא תוך שעתיים לוחץ על כפתור וזה קורה, ופה טרילילי וטרללה של חודשים של טלפונים וכאלה. אני רק אחדד, כי אנחנו עצרנו פה באמצע, אז כדי להבין, אני לא משווק ניהול, אני משווק ניהול תיקים, אבל המטרה כרגע בשיחה היא לא להוכיח למה ניהול תיקים יותר טוב. זמן התגובה הוא חלק מאוד מאוד חלש בטיעון. אני רק אומר את הדבר הבא, אם ההשוואה היא בין יועץ השקעות למנהל תיקים, ברור שלמנהל תיקים יש יתרון. כי כמו שאמרת, שניהם חכמים באותה מידה, ולאחד יש גם יכולת טכנולוגית יותר טובה. אבל אם אנחנו עכשיו ממשיכים הלאה, אז אנחנו נראה שמבחינת גם דחיית מס וגם גיוון השקעה, כאן יש חיסרון גם לייעוץ השקעות וגם לניהול תיקים, שיש יתרון בעולמות של פוליסות חיסכון וגמל להשקעה. אלה הדברים הבאמת מהותיים. זמן התגובה זה פחות חשוב, אם תשים לב, זמן התגובה זה רק ההבדל בין יועץ השקעות למנהל תיקים. כמובן שגם בפוליסות חיסכון, זמן התגובה הוא מאוד מאוד מהיר. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אם אנחנו מסתכלים לצורך העניין, אז אתם יכולים לראות שבעולם בעצם ההבדלים קשורים לשני דברים, ואת זה אנחנו צריכים לשרוק, ואת זה אתם כבר שומעים שנים, ואני לא רוצה להתעכב על זה, גם דיברנו על זה בשיעור הקודם, אבל אלה שני העמודים שמייצרים את ההבדל המהותי בין המוצרים שלנו לבין שאר האפשרויות השקעה שיש, ואני טוען בתחילת כל פגישת המשפט הבא,
לנהל כסף באמצעות פוליסת חיסכון או גמל להשקעה, זה חד משמעית טוב יותר מאשר לנהל בניהול תיקים, ועכשיו אני רוצה להוכיח למה. אני יוצא מנקודת הנחה שכולם חכמים באותה מידה, אבל כשאני עובד בפוליסת חיסכון אל מול ניהול תיקים או ייעוץ השקעות, יש לי את האפשרות של דחיית מס. דחיית מס זה לא רק האפשרות שהיא אפשרות מדהימה בפני עצמה, אבל זה לא רק האפשרות לשנות מסלולים. זה נחמד שאפשר לשנות מסלולים, זה אחלה שאפשר לשנות חברות. אם מדובר על גמל להשקעה אפשר לנייד, אין אירוע מס, זה מדהים. אבל דחיית מס הוא משהו הרבה יותר מבני. כשאני מנהל את הכסף שלי באמצעות ניהול תיקים, מבחינת רשויות המס, נישום המס זה אני זה אדם פרטי. אדם פרטי אין לו פטור מניכוי מס במקור, כלומר, כל פעולה שגוררת מס חייבים לשלם אותה במיידי. כשאני מנהל דרך חברת ביטוח או בית השקעות, אם זה גמל להשקעה או פוליסת חיסכון או קופת גמל או קרן השתלמות, whatever, נישום המס זה החברה. לחברה יש אישור לפטור מניכוי מס במקור. מה שזה אומר זה שאם אני מתחיל בשני הגופים, או שאני אגיד לכם לפעמים איך אני עושה את זה, אני פוגש חברה, פוגש לקוח שיש לו ניהול תיקים, אני שואל אותו מי מנהל התיקים שלך, הוא אומר לי ילין לפידות, אני אומר לו יופי, בוא אני אוכיח לך שאותו ילין לפידות, אני לא תוקף את ילין לפידות, אותו ילין לפידות תחת הכשרה, תחת פוליסת חיסכון, מייצר תשואה יותר גבוהה מאשר ילין לפידות ניהול תיקים. אני אומר מעבר לזה, אותם מנהלי השקעות, אותה ועדת השקעות, אותם החלטות אחד לאחד, לא תוקף את המנהלים. אם הם עושים את זה במסגרת הפלטפורמה שנקראת פוליסת חיסכון, הם ייצרו תשואה יותר גבוהה מאשר הפלטפורמה שנקראת ניהול תיקים. והדבר הנוסף זה העולם של גיוון השקעה. מבחינה חוקית במדינת ישראל, למנהל תיקים וליועץ השקעות אסור להשקיע בשום דבר שלא נסחר בבורסה. מבחינה חוקית במדינת ישראל, לחברות ביטוח ובתי השקעות שמנהלות גמל והשתלמות, מותר להשקיע גם בנדל"ן, גם בפרייבט אקוויטי, גם בנכסים לא סחירים אחרים. זה היתרון הגדול ביותר מבחינתי, ופה אנחנו הרבה פעמים נופלים בזה. כי יש שנים שזה מדהים נכסים לא סחירים, ויש שנים כמו 2023 שזה פחות מעניין. לעשות עכשיו מנדל"ן 6% שאני יכול לקבל בפיקדון דולרי 6%, אז מה השוס? אבל צריך להבין את הדברים בטווח הארוך. היכולת לשלב נכסים לא סחירים לצד נכסים סחירים מוכיח את עצמו בצורה מאוד מאוד ברורה לאורך שנים כגיוון ההשקעות הטוב ביותר שיכול להיות. לכן אנחנו לא מבטלים את זה, אנחנו גם לא מדברים על השקעות שהן השקעות לטווח קצר. התשתית הזאת שדיברתי עליה, ובכוונה חזרתי עליה, וזה היה חזרה לשיעור הקודם, היא תשתית שאנחנו צריכים לשרוק אותה בעולמות הפיננסיים. משני טעמים מרכזיים, טעם המקצועי, וחשוב לתרגל את השיח הזה, כי יכול להיות שיח מאוד טרחני מול הלקוח שהוא לא מבין מה הוא רוצה. אם הייתי עושה את השיח שעשיתי מולכם מול הלקוח, הייתי מאבד אותו מזמן. או לדעת למצות אותו אל מול הלקוח ולבוא ולהגיד לו שני יתרונות מאוד מאוד בולטים, האפשרות לדחות מס והאפשרות לגיוון באמצעות נכסים לא סחירים, לעשות את זה ברור וקולע, אבל זו הסיבה הראשונה המקצועית. הסיבה השנייה זה אנחנו מסתובבים בעולם עם רישיון שמאפשר לנו לשווק מוצרים איכותיים יותר, ואם אנחנו לא ננצל את זה לטובתנו, אז אנחנו פספסנו. כלומר, כשאני עבדתי, אני התחלתי את הקריירה שלי בחברות ניהול תיקים, אני הייתי מנהל תיקים, ואני זוכר איך בשנים מסוימות היו מפרקים לנו את התיקים, כל מיני סוכני ביטוח, אם לפוליסת חיסכון או אם לתיקון 190. ולא משנה מה הייתי אומר, לא משנה מה הייתי מסביר, לא משנה, אין לי איך לנצח את זה. לא אני אומר את זה, אומרים את זה כל מנהלי הרשות לניירות ערך לדורותיהם. לא לדורותיהם, בוא נגיד בחמישה האחרונים. יש פה מה שהם מגדירים ארביטראז' רגולטורי, יש פה משהו לא הגיוני. אגב, אם תשימו לב, הרפורמה האחרונה שעוברת, קצת משנה את זה, לא מבטלת את זה. אבל מה זה מסלול שכיר? מסלול שכיר זה מסלול שהוא 100% שכיר, שהמטרה שלו היא בעצם להוריד את העלויות של ההשקעות האלטרנטיביות, הלא שכירות, אבל זה קשקוש, כי זה היתרון הבולט ביותר שיש בתוך העולם הזה. טוב, אז אנחנו דיברנו בעצם במפגש הקודם שלנו על כמה שיטות, אני רוצה לחזור עליהן.
ולהוסיף עוד שתי שיטות חדשות. דיברנו בעצם על שיטת הטבלה, אמרתי אין לי בעיה בכלל עם שיטת הטבלה. אגב, עוד יתרון מאוד מאוד גדול, ניהול תיקים אסור לו על פי חוק להציג תשואות. דמיינו את עצמכם הולכים ללקוח, יושבים איתו, אומרים לו אנחנו הכי טובים, אנחנו סבבה, יש לנו הצלחות, יש לנו זה, ואז הוא אומר טוב תראו לי מה אתם יודעים לעשות, אומרים לו אסור. עכשיו זה ממש ככה, אסור לחברת ניהול תיקים להציג תשואות, יש בזה היגיון, כי כל תיק הוא בפני עצמו. אנחנו מגיעים עם טבלה, לא כשאנחנו מגיעים עם טבלה, אנחנו לא סוכן מקושר לגוף אחד, אנחנו יכולים למכור את כולם. ולכן הטבלה זה כלי משמעותי, הוא כלי מאוד מאוד חשוב, הוא כלי שאנחנו משתמשים בו כל פגישת גיוס, אבל הוא לא יכול להסתמך על זה לבד, כי בסוף לקרוא את הטבלה כל אחד יודע. השיטה הנוספת שדיברנו עליה זה שיטת המס. שיטת המס באה ואומרת לא יכול להיות מציאות שבה אתה גם שם מסלול כללי בכסף הנזיל שלך וגם שם מסלול כללי בכסף הפנסיוני שלך. לא יכול להיות שאותה חשיפה למניות יש לך גם במה שחייב במס וגם מה שפטור ממס. ולכן הרעיון הוא לבוא ולהגיד זה אנחנו נכנסים כבר לאלוקציה, בוא נבנה את זה מחדש. אני איתך, אני חושב שאתה צריך להיות ב-30% חשיפה למניות. אני מסכים. אני לא רוצה להגדיל לך או להקטין לך חשיפה למניות, אבל אני רוצה לבנות את זה חכם יותר. אני מעדיף שרוב המניות יהיה במוצר הפטור, ולכן המוצר החייב יהיה עם כמה שפחות מניות. עדיין בסך התיק אתה תהיה עם 30%. שיטת ההצרחה היא שיטה שהיא עובדת נפלא, והיא בעצם באה ואומרת, יש יתרון מסוים לקרן פנסיה על פני קופות גמל וקרן השתלמות, יתרון השקעתי. היתרון הזה נובע משתי סיבות, אחד הוא רוחבי לגבי כל השוק, קרן פנסיה זה המוצר ההשקעתי הכי מעניין שיש, כי יש לו 30% תשואה מובטחת, זה קודם כל. אבל בחלק גדול מבתי השקעות, וזה רלוונטי רק לבתי השקעות, קרנות הפנסיה הן עדיין קטנות יותר מאשר קופות הגמל, זה שינוי שנעשה רק לאחרונה, ולכן אנחנו רואים דווקא בבתי השקעות שהתשואות להם מצוינות, כמו מיטב, אנחנו יכולים לראות את זה באלטשולר, אנחנו יכולים לראות את זה במור, אנחנו רואים תוצאות עוד יותר טובות, בעולם של קרנות הפנסיה. למה השיטה הזאת היא מעניינת? כי אני לא חייב לתקוף חברה. אם אני רואה עכשיו שיש לו החזקות במיטב, אבל קרן הפנסיה שלו במגדל, אני יכול פשוט להצריח. למה להצריח? זה לא בדיוק להצריח, אני לא מחליף למגדל, אני אומר לו, אם כבר מיטב, אם כבר מור, אם כבר אלטשולר, בוא נהיה בקרן פנסיה, אבל לא נשים את כל הכסף במור. וזה מביא אותנו בעצם לעיקרון, שהוא עיקרון מאוד חשוב, תכף אנחנו נחזור ליחס תחנופה, שהוא עיקרון הפיזור. כשאנחנו באים לבנות תיק השקעות, העיקרון הבולט ביותר, המשמעותי ביותר הוא פיזור. פיזור ככלל אצבע צריך להיות בין 3 חברות ל4 חברות, בין שליש לכל חברה לרבע לכל חברה. האידיאלי שיהיה 4 חברות רבע לכל חברה, זה אף פעם לא יהיה אטום לחלוטין, ברור שיש מצבים שזה לא יהיה 25% בול, אבל לשם אנחנו שואפים. יותר מדי חברות עודף, אין לזה שום יתרון, אבל המציאות היא שהרבה פעמים אנחנו מזהים תיקים מאוד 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 לא מפוזרים, כלומר יש לו 4 חברות, אבל 70% מהתיק נמצא במנורה והשאר מחולק בעוד 4 חברות, זה לא באמת פיזור. לא תמיד אפשר להשיג פיזור, יש השקעות שאנחנו לא יכולים להזיז אותן, במיוחד מנהלים ותיקות, אבל איפה שאפשר להשיג פיזור, אנחנו נשיג את הפיזור, והרבה פעמים אני משתמש באותן השקעות שאני לא יכול להזיז אותן, אתם תראו היום דוגמה, דווקא בשביל הדבר הזה. כלומר, אני אומר לו, תשמע, מת על מנורה, אבל אני לא יכול ש70% מהתיק יהיה במנורה. הביטוח מנהלים שלך אני לא אגע בו, בגלל שהוא ותיק, אז אני רוצה את הקרן פנסיה לקחת, כי שם אין לי בעיה. אבל זה כבר שיח אחר, זה לא שיח שבא ואומר, תשמע, בוא אני אראה לך למה מגדל עשו 0.5% תשואה יותר ממנורה, זה לא מעניין. אני קודם כל בונה לך את תיק ההשקעות. ובוא נדבר קצת על יחס תחלופה. טוב, אז אני מציג לכם את המחשבון, מי שהיה איתי במפגש, סוכנים הראשון ראה גם את המחשבון הזה. שנייה.
רגע, המחשבון פשוט עולה לי. טוב, אני בינתיים אסביר עד שאני מסדר פה את האקסל, מה העיקרון הזה שנקרא יחס תחלופה. יחס תחלופה הוא עיקרון שמגיע מעולם הפרישה, שלמעשה בא ואומר מה הפער בין הפנסיה הראשונה שלי לשכר האחרון שלי. מה הכוונה? נניח לצורך העניין אדם מרוויח משכורת של 10,000 שקלים, זה המשכורת האחרונה שלו. אני לא מדבר על האחרונה כתלוש שכר אחרון, ולא זה העיקרון. כלומר, יש לי בן אדם שהיה רגיל לחיות מ10,000 שקלים עד לפני חודש, והבחורצ'יק הזה עכשיו הולך לעבור לפנסיה, והפנסיה שלו היא 5,000 שקלים. כלומר, בן אדם שהיה רגיל לחיות מ10,000 שקלים, צריך ללמוד עכשיו לחיות מ5,000 שקלים. המונח הזה בעצם משקף לנו יחס תחלופה של 50%. 5,000 מתוך 10,000 זה 50%. אם הוא היה מקבל פנסיה של 6,000 והשכר שלו הוא 10,000, אז יחס התחלופה שלו הוא 60%. יחס התחלופה בעצם מספר לנו מה הולכת להיות הפגיעה ברמת איכות החיים של אותו בן אדם. באופן טבעי, כאשר בן אדם מרוויח פחות, איכות החיים שלו הולכת ויורדת. עכשיו, יש דיון מאוד מאוד כבר הרבה מאוד שנים, מה צריך להיות יחס התחלופה הראוי? במשך שנים חשבו שזה 70%. איך אני יודע את זה? כל הפנסיות הוותיקות נבנו בעצם על פי עיקרון, שאתה חוסך 35 שנה, 2% על כל שנה מקבל 70%. למה זה נבנה כעיקרון כזה? כי זה היה יחס התחלופה שנראה ראוי. אגב, 70% זה סבבה, המחשבה הייתה, אולי זה התאים לדור ההוא, שכשאתה פורש, אז רמת איכות החיים שלך, רמת ההוצאות יורדת באופן טבעי. פחות נסיעות, פחות הוצאות בחוץ, פחות זה. היום אני חושב שאי אפשר לטעון את זה. לבוא ולהגיד שאדם שפרש לפנסיה מוציא פחות כסף מאשר בן אדם של עובד, לא מתכנס עם המציאות האמיתית שיש היום. הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. קודם כל, שוק העבודה מאוד מאוד השתנה. הרבה מאוד אנשים מקבלים המון הטבות שפעם לא היה. היום בעולם העבודה אנחנו מקבלים נסיעות, זה חוק, הרבה פעמים אנחנו מקבלים גם אוכל, הרבה פעמים אנחנו מקבלים גם כל מיני סוגים של הטבות אחרות, שדווקא כשאני יוצא לפרישה זה יותר גדול. ושניים, גם התנהגות הצרכנים השתנתה. היום אנשים יוצאים לפנסיה, רוצים דווקא עכשיו להתחיל לחיות, רוצים לטוס יותר לחו"ל, רוצים ליהנות יותר, ולכן קודם כל זה מאוד מאוד אינדיבידואל. אני לא נכנס בכלל לעניין הבריאותי, שאם פתאום יש הוצאות של תרופות ודברים מהסוג הזה, אז ברור שזה משנה לחלוטין את התמונה. אני קבעתי לעצמי יחס תחלופה ראוי, שאמור לעמוד על 85%. למה ככה? למה אני אומר ככה? כי אין לזה איזשהו משהו שהוא זה. אני חושב ש70% זה נמוך מדי, ואני גם ריאליסטי, ואני חושב שלשאוף ל100% כשאתה לא עובד לקבל את אותה משכורת שלך, יש אגב אנשים שזה קורה להם, אבל אני לא חושב שזה המצב הסטנדרטי והרגיל. איך אני עובד עם המחשבון הזה? המחשבון הזה תפקידו הוא להציג לי את הבעיה ואת הפתרון. אני מעוניין בהצגת הבעיה, כי מבחינתי זו תפיסה מקצועית ומחירתית שמתאימה לעולם של סוכן הביטוח. אנחנו עוסקים בקורס פיננסים וכולנו סוכני ביטוח. כלומר, הטעות הכי גדולה בקורסי פיננסים יהיה לבוא וללמד אתכם מה ההבדל בין ה-S&P לדאקס. מה ההבדל בין ה-S&P לנסדק. זה נחמד לדעת את זה. זה לא התפקיד שלנו. אנחנו לא הולכים להיות החלופה ליועצי השקעות. אנחנו עובדים איתם. אנחנו לא הולכים לעבור להיות חלופה למנהלי תיקים, אנחנו עובדים איתם. כלומר, מי שבסופו של דבר צריך לתת את הדין על למה הוא השקיע בסין, זה אלטשולר, זה לא אני. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. אז מה תפקידי בתוך המשולש הזה? תפקידי זה להבין מה הבעיות והאתגרים שאתה הולך להתמודד איתם, ולתת לך את הפתרונות. איך אני יודע שזה התפקיד ההגדרתי שלי?
זה מה שאני עושה בכל עולמות הביטוח. מה זה למכור מחלות קשות? למכור מחלות קשות זה לבוא לבן אדם להגיד לו, תקשיב, אם יהיה את האירוע הזה והזה, אתה בסיכון כלכלי, בוא נגן עליו. מה זה לקנות ריסק? מה זה לקנות ביטוח בריאות? הכל אותו דבר. כלומר, אני מציג לך איזושהי סכנה שיכולה להתממש, לא בוודאות היא תתממש, ואני אתן לך את הפתרון. ולכן כשאני מגיע ללקוח ואני אומר לו, לא הבנתי, אתה בן 42 עם 3 ילדים, ואין לך ריסקים? כלומר, ברור לך מה קורה אם אתה לא בתמונה? זה בדיוק הגישה שאנחנו מתייחסים עכשיו ביחס תחלופה. רק שכאן יש הבדל אחד מאוד מהותי. פה זה לא תרחיש שעלול לקרות. זה תרחיש שבוודאות כמעט יקרה, לא בוודאות מוחלטת, אבל בוודאות כמעט יקרה. אגב, יש מצב מאוד גדול שהוא יקרה, הוא יהיה אפילו יותר חמור. אם אתם זוכרים, במפגש הראשון אמרתי לכם, מסלקה פנסיונית מבחינתי הוא מסמך שמגלה עתידות. הוא צופה פני עתיד. שאני פותח את המסמך הזה ורשום לי שאמור להיות לך שכר קצבה של 6,000 שקלים, אני יודע לבוא ולהגיד לך בגיל 45, חבר יקר, אם אתה ממשיך בקצב הזה, אתה צריך לחיות מקצבה של 4,500 שקלים, אתה צריך לחיות מקצבה של 6,000, אתה צריך לחיות מקצבה של 19, לא משנה, כל אחד לפי ההכנסות שלו, אבל זה גם מספר לי כמה הולך להיות לו פגיעה ברמת איכות החיים. אז המחשבון למעשה יודע לחשב לי מהו הפער, מהו יחס התחלופה, מהו הפער, וגם להציג לי את הפתרון. אז כרגע הוא ריק לחלוטין, כשאתם לוחצים על הכפתור נקה מחשבון, אז כל הנתונים הקודמים נמחקים, ובואו נזכר עוד הפעם איך הוא עובד. נניח, אני מתחיל עם איזשהו תאריך לידה, בוחר של הלקוח, את המין שלו, נניח אני מדבר כרגע על זכר, ואני יכול לשחק עם גיל תחילת קצבה, מן הסתם לזכר זה גיל 67, למה אני יכול לשחק עם זה? כי לפעמים לקוחות באים ואומרים לי, תשמע, אני לא מתכוון לפרוש בגיל 67, בוא נראה איך זה גיל 70. אז זה חשוב. מה הקצבה המשוערת שלך לפרישה? זה נתון שמופיע במסלקה, ואני צריך להוציא אותו ולרשום אותו, ונניח שרשום לי, 6,500 שקלים, זה מה שהוא הולך לקבל. הבעיה היא שהשכר נטו שלו זה 12,500. עכשיו שימו לב שהמחשבון, קודם כל סימן לי באדום, יש בעיה. למה יש בעיה? תכף נראה את הבעיה, אבל קודם כל אומר לי, יחס התחלופה שלך נמוך מ-85%. אז בואו נראה מה החישוב שנעשה. 1, אני אמור לקבל קצבה בעוד 18 שנים. איך הוא יודע את זה? תאריך הלידה, אל מול גיל 67, הוא מחשב את זה לבד. ואז הוא אומר לי, סכום ההכנסה החודשית הצפויה שלך הולך להיות בנוי בצורה הבאה. 6,500 שקלים זה אתה אמרת לי. זה מה שמופיע במסלקה. ועוד 2,250 שזה מה שתקבל מביטוח לאומי. אגב, המספר הנכון היום הוא 2,302. סך הכל, אם אני מחבר גם את הביטוח לאומי שיהיה לך בפרישה וגם את הקצבה מהפנסיה, אתה תגיע ל-8,802 שקלים. לא 6,500, כי אני לא שוכח ביטוח לאומי. אגב, אם היה אומר לי, יש לי גם הכנסות מנדל"ן, שמכניס לי שכר דירה, כבר בלי משכנתה, של 4,000 שקל, אז הוא היה מוסיף אותו כאן, ואז הוא אומר לך, אין לך בעיה, הפך להיות ירוק, יפה מאוד. אבל בהנחה שאין לו עכשיו הכנסות מנדל"ן, אז אנחנו נמצאים בבעיה. הבעיה אומרת דבר כזה, כדי לעמוד על סכום חודשי של 10,625, מה זה המספר הזה? זה 85% מזה, מה-12,500, אני מזכיר, אני רוצה שיהיה לך לפחות 85% ממה שאתה מרוויח. אם זה 20, אם זה 5, זה לא משנה לי. ממה שאתה מרוויח 85%. אז זה ה-85%. כדי להגיע לזה חסר לך, כי יש לך רק 8,802, חסר לך 1,823 כדי להגיע לדבר הזה. הבנו את הבעיה. עכשיו בוא נדבר על הפתרון, טוב שנפגשנו. אתה יכול לעשות כמה דברים. דבר ראשון שאתה יכול לעשות זה הפקדה חד פעמית. אני צריך להביא אותך לגיל 67 עם תוספת קצבה של 1,800 שקלים. אגב, רשום לכם פה את הסכום. זה צריך להיות בגיל 67, 364,000, תכף אני אראה לכם למה זה עומד פה, אבל אם מעניין אתכם המספר אז הוא מופיע. כדי שיהיה לך 364,000 בעוד 18 שנה, אתה לא צריך לשים היום 364,000. לכן המחשבון מחשב כמה צריך להשקיע היום, כדי שיהיה לך את הסכום הזה בעוד 18 שנים.
אז למעשה אתה יכול לעשות שתי אופציות, או לשלב ביניהם. לדוגמה, תפקיד היום 180,000 שקל, איפה? פוליסת חיסכון. או שתפקיד כל חודש 1,186. זה או זה, או זה. שני אלה יביאו אותך לאותה מטרה. עכשיו, יכול להיות שהמשקיע יבוא ויגיד לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, כבד עליי 180,000 שקל, אין לי. אני רוצה אבל לדעת כמה, אם אני שם 50,000, כמה אני צריך לשים כל חודש. אז אני משלב את זה פה עם הפקדה חד פעמית של 50,000, הוא אומר לי, אוקיי, 50,000 ו-857 יביאו אותך ליעד. או הפוך, יבוא ויגיד לי, תשמע, אני יכול להפקיד כל חודש, אני לא יכול להפקיד 1,186. אני יכול להפקיד כל חודש 900 שקל. אני אומר לו, אוקיי, אם תפקיד 900 שקלים, אז אתה יכול להפקיד היום עוד 43,000 חד פעמים. כלומר, אני משחק עם זה. ואז הרבה פעמים זה שני הפתרונות, או הפקדה חד פעמית משולבת עם שוטפת, או הפקדה שוטפת משולבת עם חד פעמית. מה זה החלון הזה? זה חלון של מחשבון רגיל. אני יודע שאני יכול לקחת איזה סכום שאני רוצה ולשחק איתו. למה? כי הרבה פעמים הוא בא ואומר לי, אופה, מעניין, אבל אם אני לא רוצה 1,823, אני רוצה להגיע ל-100%. בוא נעשה דבר כזה, יש לי היום 200,000 שקל שאני יכול לשים בצד, ואני יכול כל חודש גם לשים 500 שקלים. אז זה כבר מחשב לי כמה יהיה לך, 585 ועוד 558, עכשיו אתה צריך 364, בגלל זה אתה עומד ביעד. אם היית אומר לי לא, אני שם רק 50,000 שקל, אז אתה לא עומד ביעד, כי יש לך רק 254. כלומר, צחקו עם זה ככה, צחקו עם זה ככה, צחקו עם זה ככה, לא מעניין, אוקיי? מה שמעניין, גם לא בהכרח צריך לעבוד עם המחשבון, גם לא בהכרח צריך לעבוד עם המחשבון מול הלקוח, זה יותר בשבילכם. אבל גם מול הלקוח זה נחמד. מה שכן מעניין זה העיקרון. העיקרון אומר את הדבר הבא. אנחנו נפגשנו היום. אנחנו מזהים היום שהולך להיות לך בעיה. הולך להיות לך חסר כסף כדי לחיות באותה רמת חיים. אנחנו היום מוצאים את הפתרון לבעיה הזאת. אני לא יוצא מהפגישה עד שאני ואתה לא יודעים ששמנו כסף בצד צבוע לאותה בעיה. והסיבה היא מאוד פשוטה. כשאני אפגוש אותך בגיל 66, שנה לפני הפרישה, אין לי כבר איך לפתור את זה. אם לא תביא איזה 1,000,000 שקל מהבית, 500,000 שקל מהבית, אין לי איך לפתור את זה. טוב שנפגשנו עכשיו, שאתה עוד צעיר, ואפשר לפתור את זה ב1,000 שקל בחודש, או בהפקדה של 180,000 שקלים. ולכן הרעיון הוא שאנחנו נוצאים לזה היום פתרון, אבל צריך לזכור, אין פה שום דבר שהוא פנסיוני. אנחנו נפתח לך פוליסת חיסכון, אנחנו נפתח לך גמל להשקעה להפקדה שוטפת, לא משנה מה, נבדוק את זה עוד כמה שנים שוב. אם נראה שהמצב השתנה, קיבלת העלאת שכר, לא יודע מה, קיבלת ירושה, לא משנה מה, את הכסף הזה אתה תמיד יכול להוציא. אבל עד שלא ראינו שפתרנו את הבעיה הזאת שמתקרבת אלינו לגיל 67, אנחנו צובעים אותו כחלק מהפתרון. זוכר שאמרת לי בפגישה שיש לך 200,000 שקל בפיקדון? מצוין, אני צריך מתוך זה רק 180,000. שים אותו בבקשה בפוליסה ובואו נראה שאנחנו מטפלים בזה. שאלות לגבי המחשבון. אז שוב פעם, אם אני רוצה לסיים, נקה מחשבון, ושם. אגב, אם אני חוזר רגע לדוגמה, אז נניח 1.2.1975, אני לוקח כאן זכר, אמרנו גיל 67, קצבה משוערת נניח 6,500, 12,500, יפה. זה המספרים שהיו. שימו לב שכדי להיות מדויק, אני רוצה להוסיף דמי ניהול. כי אם אני הולך לשים אותו בגמל להשקעה או פוליסת חיסכון, יש דמי ניהול, זה ישפיע על התוצאות, לכן אני בוחר את הדמי ניהול שנתתי לו. נניח שבמקרה הזה זה יהיה נניח 0.95, לא משנה מה, אז ישנה את המספרים בהתאם. אוקיי? יש פה השפעה אגב על הדמי ניהול, לקחת אותה בחשבון, בשביל זה יש את הרובריקה הזאת. אם אני רוצה להיות יותר מדויק, זה כמובן מתבסס על 4% תשואה בניכוי דמי ניהול. זה הבסיס של המחשבון. יפה, אז דיברנו בעצם על כל העקרונות, ואנחנו... ניסן, המלצה אולי לייעל, זה זיו אהלן, לנטרל את ביטוח לאומי. גם לגילאים של 67 עד 70, ובכלל לאנשים לחבר'ה שהם בני 30 ומבינים
ביטוח לאומי לא יהיה שם, בטח לא ב-2300 שאנחנו רואים עכשיו. סתם חומר למחשבה. שוב, זה דיון, אני מבין לחלוטין מה שאתה אומר, יש בזה היגיון. קודם כל במחשבון אני יכול לאפס את זה בלי שום בעיה, אבל בסוף שאני עוסק באמת בפרישה, בתיקי פרישה, הרעיון הזה של קצבת זקנה היא עוגן מאוד מאוד בסיסי שממנו אני יוצא. למישהו שיוצא לפרישה עכשיו זה ברור לגמרי. זה לא נכון, זה נכון לבוא ולהגיד זה לא בטוח יהיה 2,300, זה נכון לבוא ולהגיד שגיל 67 עד 70 יש לזה מבחן הכנסה, אבל זה פחות נכון לבוא ולאפס את זה, ולבוא ולהגיד, אז תמיד הבעיה שלך תהיה מאוד מאוד גדולה. לא, יש לך עוד הכנסה מביטוח לאומי, ביטוח לאומי זה מרכיב פנסיוני לכל דבר בעניין. קצבת זקנה כמובן. אבל אני מקבל את זה, ואגב, בתוך המחשבון בהחלט אפשר לשחק עם זה. כלומר, אתה יכול לבוא ולאפס את זה, לרשום 0 כמו שאני שינתי ל-2,300, להגיד לו בוא נראה את המצב בלי זה, בוא לא נבנה על זה, מה שנקרא. טוב, יופי, אז אנחנו מתקדמים. לא, אמרו לי שלא רואים אותי חד. יפה. טוב, אז דיברנו על כל השיטות, אני מזכיר שיטת הטבלה, אנחנו נשתמש בה, בסדר? היא משתנה כל הזמן, פעם אחת זה בראש, פעם אחת מישהו אחר בראש, נורא נחמד לעבוד איתה על כל מיני רזולוציות, מאוד ויזואלי, מאוד כיף. התייחסות למס, אני מזכיר שוב פעם, זה בנייה מחדש של התיק. כלומר, אתם יכולים לראות פה מצב של תיק שבו יש לי גמל להשקעה פוליסת חיסכון במסלול כללי, ויש לי גם השתלמות בגמל במסלול כללי. לכן יש 900,000 שקלים עם 50% חשיפה למניות. בניתי את זה מחדש, שמתי את המניות בגמל השתלמות, שמתי את האג"ח בגמל להשקעה פוליסת חיסכון, הגעתי לאותו מצב. מבחינת התיק אין שינוי, מבחינת יתרונות המס פה הם אדירים. אני שם את איפה שאני יכול להרוויח הכי הרבה ואיפה שפטור. ויש לנו את שיטת ההצרחה, אני רק מזכיר, ותכף אנחנו נאמץ את זה. זה בעצם העולמות של גמל, זה העולמות של פנסיה. שימו לב שמור בגמל, אותו מסלול אגב, 50 ומטה. מור בגמל 1582, מור בפנסיה 18, אלטשולר בגמל 1472, אלטשולר 1668. כלומר אנחנו כן רואים יתרונות יחסיים שנמצאים בתוך קרן הפנסיה, והסיבה שאני מראה את זה, כי הרבה פעמים כשאני אפתח תיק כזה, יהיה לי מאוד קשה להתמודד בשיטת הטבלה. אני גם לא רוצה ששיטת הטבלה היא זאת שתוביל אותי. לכן אם אני רואה תיק שיש לו במור, אז אני יכול לבוא ולהגיד לו, תשמע, מור עשו רק 15.82, ילין עשו 16.99. בוא, זה שנה, זה לא תמיד, זה גם לא כאלה פערים, זה גם לא כזה נכון. ונורא נורא קשה, זה לא שאני רואה תמיד מצב שאני מעביר מהראל לאנליסט. זה לא תמיד המציאות. הרבה פעמים אני רואה תיקים שהם תיקים טובים. אז אני יכול לבוא ולהגיד, תשמע, אני מאוד אוהב את מור, אני רוצה להשקיע במור, אני חושב שמור מצוינים, אבל אם כבר מור, בואו ננצל את הקרן פנסיה של מור, שנותן לי, יש לה היום יתרון יחסי, הרבה יותר קטנה, ואנחנו יודעים שמור מנצלים את הקוטן שלהם. אגב, אם נעביר את הקרן פנסיה למור, לא נוכל להשאיר גם את הגמל וההשתלמות במור, כי יש את עיקרון הפיזור, ולכן אנחנו נעביר את זה. אז אם אנחנו כבר מעבירים את זה, בואו נראה לאן אנחנו מעבירים את זה. אז זה שיח שהוא שיח אחר לגמרי. טוב, אז אנחנו נתחיל עם איזושהי סימולציה לתיק השקעות, למסלקה פנסיונית, דוגמה ללקוח, ואנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בעקרונות שלמדנו. אפשר להשתמש בכל העקרונות, אפשר להשתמש בחלק מהעקרונות, אפשר לעשות מה שאתם רוצים. הרעיון הוא איך אני מפתח את השיח שלי וממקד אותו לשיחה פיננסית, שהמטרה שלה היא גם לבנות תיק הרבה יותר מקצועי, אבל גם המטרה שלה היא להראות ללקוח שבעצם השקפת העולם שלי, השיטה המקצועית שלי, הגישה שבה אני נכנס לזה, היא הרבה יותר רחבה ממה שהוא הכיר עד היום. אז אם אנחנו נסתכל על התיק, אנחנו רואים שיש לו פה שני מנהלים, המנהלים הם במגדל, אנחנו רואים שהוא הצטרף בשנת 93, לא כתבתי פה פעיל או לא פעיל, אז אני אציין ששניהם נניח פעילים. אם מדובר על שנת 93, אני לא צריך לבדוק כלום, אני כבר יודע, אני מספיק מקצועי, שנת 93 אין לזה תשואה מובטחת, אבל זה לפני 2000, זה אומר שהמקדם פה הוא 166, 166 זה מקדם לגיל 65, מאוד יכול להיות שאני אראה פתאום מקדם 157, זה פשוט לגיל 67, זה אותו מקדם, אין שינויים במקדמים.
אנחנו רואים שדמי הניהול שלו מורכבים משני חלקים, לא היינו אמורים להסתכל על זה, אנחנו יודעים את זה לבד, בשנים האלה זה משתתף ברווחים. משתתף ברווחים זה תמיד, לכולם, בלי יוצא מן הכלל, 0.6% מצבירה ו-15% מרווח. זה אומר שזה מוצר יחסית יקר, כי אם נניח הרווח הוא 4%, אז הוא משלם על המוצר הזה 1-2, 15% מ-4% זה 0.6, 15 מ-4 זה 0.6, ופלוס 0.6 שהוא משלם זה 1-2. אם התשואה שלו יותר גבוהה מ-4%, אז יכול להגיע גם ל-1.3, 1.4, 1.5, בלי הגבלה. יש לו גם שתי קרנות פנסיה. אני אגיד שהקרן פנסיה הראשונה במגדל היא פעילה, השכר שלו בעצם מתחלק גם בין מנהלים, גם בין קרן פנסיה, גם הגיוני ונכון. אנחנו יכולים לראות שבקרן הפנסיה יש לו 653,000, הוא משלם דמי ניהול נהדרים, עובד עם מגדל, יש פה סוכן שמטפל בו, זה לא לקוח נטוש, משלם 1.5 מהפקדות ועוד 0.1 מצבירה, סבבה, גם אנחנו יודעים לתת את זה. יש עוד קרן פנסיה, קרן הפנסיה הנוספת במנורה היא קרן פנסיה לא פעילה, ולמעשה יש בה 103,000, רשום לי 2 ו-0.25, 2 זה מהפקדות, לא מעניין אותי, כי היא לא פעילה, 0.25 מצבירה, יותר יקר מפנסיה, אבל בטח יותר זול מקופות גמל. יש לכם פה גם את כל מסלולי ההשקעה שהוא משקיע בהם, וכשאני עובר אני רואה שכל קופות הגמל שלו, קרן ההשתלמות וגמל ההשקעה, נמצאים במור. שנת ההצטרפות פה פחות מעניינת אותי, ואני יכול לראות את הסכומים המנוהלים. הדבר הראשון, רק נוסיף עוד כמה נתונים, הוא בן 53, שכיר, יש לו שכר 18,000, בנוסף יש לו גם 300,000 שקלים, תיק מיועץ בבנק עם חשיפה ל-40% מניות, והקצבה הצפויה שלו, מה שראיתי במסלקה, 9,500 שקלים. אז נתחיל להכיל בעצם את העקרונות. הדבר הראשון שאמור לקפוץ לי, והוא צריך להיות תמיד הבולט ביותר, זה פיזור ההשקעה. את העוגה הזאת של פיזור ההשקעה אתם מקבלים בכל מערכת, בין אם זה רואטו, בין אם זה שורנס, בין אם זה SMS, אפשר לראות בדיוק את הפיזור שלו בין הגופי השקעה. אז אומנם יש לו 3 חברות שזה נחמד, אבל מאוד מאוד לא מאוזן. אפשר לראות ש67% מהתיק מנוהל על ידי מגדל. כשאנחנו רואים את המציאות הזאת, אנחנו מבינים שיש פה היעדר פיזור, ולמה צריך פיזור? כי אנחנו צריכים להיות כנים עם עצמנו, אין לנו מושג מה יהיה בעתיד. אנחנו לא יודעים, יש לנו עשרות דוגמאות לזה. אלטשולר היה הגוף הכי טוב, הפך להיות הכי גרוע תקופה מסוימת. ילין לפידות היה הכי טוב, הפך להיות הכי גרוע, חזר להיות הכי טוב. כלל היו בשנים מסוימות מעולים, כולם גייסו להם כסף, שנה אחרי זה התרסקו. אנחנו לא יודעים, אין לנו באמת יכולת לדעת מי יוביל את הטבלה, מי יסיים בטבלה, ובגלל שאנחנו לא יודעים, אנחנו קודם כל, זה בסיס לכל השקעה. זה נכון לגבי בחירת בתי השקעות, זה נכון לגבי בחירת מניות, זה נכון לגבי בחירת אג"חים, זה נכון לגבי כל דבר. עקרון מספר 1 הוא פיזור. למה? כי אנחנו באמת לא יודעים ולכן אנחנו מקטינים את הסיכון. אז כאן אין פיזור. ולכן הדבר הראשון שאני עושה, שאני עובד מול הלקוח, אני קודם כל בא ואני אומר לו, הדבר הראשון שנורא קופץ לי לעין זה היעדר הפיזור שיש לך בתיק. אנחנו רוצים קודם כל את הדבר הזה לאזן. בלי קשר עכשיו לשאלה, האם מגדל היא טובה או לא טובה. אני לא שואל את השאלה כרגע. גם אם היה פה 67% אנליסט, זה לא טוב. זה לא מעניין אותי אם זה מקום ראשון, רביעי או אחרון בטבלה, זה לא השאלה. כשאנחנו מדברים על פיזור, אנחנו קודם כל רוצים לדעת שאנחנו ניתן את המשקל הראוי לכל גוף ולא משקל יתר. כי כרגע בתיק השקעות הזה, אם קורה משהו למגדל, אם מגדל מפספסים באיזושהי שנה, זה יכול להיות השפעה מאוד מאוד דרמטית על התיק. אגב, גם עזבו מפספסים. תסתכלו על התיק רק על העוגה ואתם רואים שיש פה מגדל, מנורה ומור. אם אני אשאל אתכם האם זה היה תיק אידיאלי לשנים האחרונות, אתם אוטומטית אומרים לי לא. לא, כי הגופים האלה הם לא היו אידיאליים בתשואות שלהם חוץ ממור כמובן. יפה. כשאני מתחיל להתעסק בנקודות הפיזור אני צריך לזכור. עיקרון ראשון זה שיש מוצרים שאני לא יכול לגעת בהם. אני קורא להם השקעות עוגן. כלומר, אני מראה את זה ללקוח ואני אומר לו, תשמע, הייתי רוצה לפזר לך את התיק כמה שניתן, או לא כמה שניתן, אני רוצה להגיע ל4 גופים שכל אחד מחזיק בערך רבע. זה נורא הגיוני ללקוח.
אבל יש מוצרים שאני לא אגע בהם. לא מעניין אותי מי מנהל אותם, מעניין אותי מתי הם נפתחו. במקרה שלך, במקרה של מגדל, אני לא יכול בביטוח מנהלים לנייד את זה. עכשיו שוב, אני מזכיר, אני לא מראה פה את כל הנתונים. שנת 93 יכול להיות שיש פה מרכיבים הוניים, יכול להיות שיש פה בוודאות כספים לפני 2000, שהם גם וגם, כל הדברים האלה שלמדנו, יכול להיות שאני אחליט לנייד לו רק רכיב הוני, אבל אני לוקח את המקרה הקלאסי, ובמקרה הזה הלקוח רוצה כמה שיותר קצבה, ונניח שיש לו גם מספר קצבה. ולכן מבחינתי כל הכספים שיושבים כרגע במנהלים, לא נוגע בהם. זה אומר שמבחינתי מגדל, התחתנו איתם, נרצה לא נרצה שני אלה יהיו. אבל זה לא נכון לגבי קרן הפנסיה במגדל. קרן הפנסיה במגדל היא מוצר שאין שום בעיה לנייד אותו. הוא שומר על כל הזכויות שלו. אני מנייד אותו לכל גוף אחר. הרציונל שלי כרגע לנייד את קרן הפנסיה של מגדל לא קשורה בכלל לתוצאות של מגדל. היא לא קשורה בכלל למסלול ההשקעה של מגדל. היא לא קשורה בכלל לדמי הניהול שמגדל מציעים לך. היא קשורה קודם כל לעובדה שאני חייב לפזר את זה. ולכן אני לא יכול להוציא את המנהלים, אני כן יכול להוציא את הפנסיה, אני מוציא את הפנסיה. אין לי ברירה. ולכן מה זה אין לי ברירה? כלומר, ההצגה צריכה להיות ברמה כזאת, שקודם כל בוא נדאג שאף גוף פה לא יהיה לו משקל שהוא משקל יתר. זה ההתחלה של האלוקציה מחדש של התיק. קודם כל, אני מבין שאני צריך להקטין חשיפה במגדל. עכשיו אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אחרי שדיברנו על זה, הבנו שאנחנו רוצים להוציא את מגדל, אני אסתכל על שער התיק. אני מאוד אוהב שיש מור בתיק. אני רוצה לשמר את מור. שימו לב, זו שיחה אחרת לגמרי. לבוא ללקוח ולהתחיל איתו עם מה שרע, להגיד לו, בונה, אתה יודע שמור בשנה האחרונה פחות טובים? לא קניתם אותו. לבוא אליו ולהגיד לו, אני רואה שיש לך מנורה על הפנים בצורה, זה לא, אל תתחילו עם השלילים. יש פה דברים טובים, ואתם אנשי מקצוע, אתם בונים את זה. אני מאוד מאוד אוהב את מור. אני רוצה לשמר את מור בתיק. העניין הוא שאני צריך להזיז את הקרן פנסיה של מגדל. לא כי אני נגד מגדל, כי למגדל יש גם ככה מספיק כסף בביטוח מנהלים. מגדל נשארת בתיק, אני צריך פשוט להקטין את החשיפה שלה. אם כבר אנחנו מדברים בעצם על קרן פנסיה, אז קרן הפנסיה של מור היא היום הרבה יותר מעניינת. מבחינת התוצאות שלה. יש לזה סיבה. הסיבה למעשה היא שאנחנו יודעים ששם הם עדיין מנסים את היתרון שלהם לקוטן. אפשר לראות את זה במספרים, בבקשה, הנה אני פותח את המספר. אז מור, אחלה גוף, אמנם מקום שלישי, אבל זה בסדר גמור, אני מאוד אוהב אותו, אני גם רוצה אותו בתיק, כי אמרנו, אנחנו נפזר בין 4 גופים. אבל אם כבר אני מחזיק אותו בתיק, בוא נחזיק אותו במוצר הכי טוב שלו. למה להחזיק אותו בגמל או בהשתלמות אם אני יכול להחזיק אותו בפנסיה, וזה בדיוק אותו מור. ואז אני לוקח את קרן הפנסיה ממגדל למור, כי הם הכי טובים, כי יש לזה היגיון, כי יש לזה משמעות. עכשיו תבואו ותגידו כן, אבל דמי ניהול יהיו קצת יותר יקרים, כי במור הוא משלם 1% ו-0.22, זה חרטא. הפער הזה בין 0.1 בצבירה ל-0.22, שהוא 0.12, שימו לב לפער תשואות בשנה. זה שטויות, זה נמחק, שנה אחת מוחקת לך 10 שנים פער של דמי ניהול. לא להתרגש מזה. גם אם מגדל יתקשרו אליו ויגידו לו, אנחנו נתן לך הטבה מטורפת, במקום 0.1 תשלם 0.05, נו שוין, זה לא, זה תעסק בגרושים. ולכן הדבר השני שאני עושה, קודם כל, אני חייב להזיז את מגדל, אני חייב להשיג פיזור, אני לא אעשה את זה במנהלים, אני כן אעשה את זה בקרן פנסיה. אם כבר קרן פנסיה ואם כבר מור, אז בואו נלך למור בקרן הפנסיה, מה שאומר שאנחנו נצטרך לפזר מחדש את קופות הגמל וקרנות ההשתלמות וגמל ההשקעה שלך, כי אני לא יכול להרשות לעצמי לשים כל כך הרבה כסף במור. זה בדיוק הרעיון של הגיוון ושל הפיזור. עד עכשיו אנחנו תוקפים את התיק, בונים את התיק, עושים את התיק, ולא היינו צריכים להיכנס בכלל לטבלה. אני עוד ברמה מאוד מאוד טכנית. ניסן. ברמה של בניית תיק, כן. אין בשלב הזה מהניסיון שלך, תראה, שוב, אולי כן, זה שקוף המהלך, הוא פשוט שקוף. עכשיו השאלה עם הלקוחות, שהרבה מהם יודעים שאתה מחפש להזיז, לא מבינים פה, כי יכול לך, אז עזוב, בוא נשים את הפנסיה באלטשולר, אתה מבין, כאילו, למה כל כך להסתבך, למה את הכל להעביר עכשיו?
אז זה עולה בכלל, זה לא עולה, זה מבוסס על זה שאתה מייצר כבר... קודם כל אני שקוף מאוד, כי אני שקוף עכשיו איתכם, כלומר אני בניתי את זה, עשיתי לזה בילדאפ מסוים ואני גם מאוד מאוד דוך על הדבר הזה, כי אני כרגע מלמד אתכם. ברור שלא עושים את זה בהכרח אל מול הלקוח והשיטה היא קצת פחות שקופה. שניים, עזוב שקיפות לא שקיפות, זה לא מעניין אותי, אני קודם כל יוצא מנקודת הנחה שאני רוצה להיות טוב עם הלקוח. אני באמת ובתמים מאמין שלמור יש יתרון הרבה יותר גדול מאלטשולר בלי קשר לפער המספרי. מה שאתה עושה עכשיו, אתה מסתכל על המספר. אם אני אפתח לך את 3 שנים, אתה תראה את אלטשולר מאוד מאוד מאחור. כלומר, אלטשולר עוברת תקופה שהיא פחות טובה. במידה ומיטב ומור נותנים לי את אותו דבר, אוקיי? ואני יכול ללכת על מיטב, אז אין בעיה לשים את זה במיטב. כלומר, אני בכוונה מגזים עכשיו, אני בכוונה עושה את התהליך השקוף. ההערה שלך היא מאוד מאוד חשובה, כי אם תעשו את זה ככה ישירות מול הלקוח, אז כמו שאתה אומר, זה ברור שהניסיון שלי פה הוא לנייד. גם בניתי את זה בכוונה עם מור. אבל אני כן בא ואני רוצה שתשתמשו בשיטה המסוימת. כלומר, כן לפזר את תיק ההשקעות, כן ללכת יותר למקומות של פנסיה, וכן ללכת למקומות של הפנסיה הטובים יותר. אז זה לא בהכרח שקוף, אני כאילו, זה שקוף, אבל אני באמת ובתמים מאמין שאם אתה כבר מחזיק היום תיק פנסיה, אם אתה כבר מחזיק היום מור בתיק שלך, באמת אני מאמין תחזיק אותו בפנסיה ולא בגמל. אני חושב, אגב אני מאמין את זה 1.5 שנה, למה? לפני 1.5 שנה התחילה פנסיה. יש פה מגמה מקבילה שקורית במור ספציפית. מצד אחד הם מאוד מאוד גדלו בעולם של הגמל השתלמות, ולכן הרבה יותר קשה להם לנצל את היתרון שהיה להם. אם תיקחו את מור ניהול תיקים, אתם יכולים להסתכל על זה לדוגמה מור בהכשרה, ב-Best Invest. אתם לא רואים שם ניהול השקעות יוצא דופן, הרבה פעמים מאוד בינוניים. היתרון הגדול ביותר שיש למור, אגב, זה גם יתרון מאוד מאוד גדול לכל גוף קטן שנמצא, מתבטא בראש ובראשונה בניצול הקוטן שלו. מאחר וכבר עברנו 5 שנים שבהם ניצלנו יפה מאוד ללקוחות שלנו את הגמל של מור, בוא עכשיו ננצל את הפנסיה, אני באמת מאמין בזה. ולכן הרעיון הוא, אתה צודק, אם זה יושב רק על הפיזור, אין בעיה לשים פה מיטב ואלטשולר, אין לי שום טענה נגד זה. אבל אני באמת רוצה את מור, אני באמת רוצה להחזיק אותה, ואני מעדיף להחזיק אותה דווקא בקרן הפנסיה, כי את אותו יתרון אין בהכרח למיטב ולאלטשולר הם פשוט יותר גדולים. אלטשולר לא יותר גדולים ספציפית, יש בעיה בהשקעות, מיטב פשוט הרבה יותר גדולים, התחילו הרבה לפני מור. ולכן יש בזה היגיון, יש בזה רציונל, ושוב, ברור שאני בונה את זה ככה עכשיו מולכם, וההערה היא במקום וגם חשוב לי לחדד את זה, אנחנו כרגע ממש מה שנקרא מתאמנים בסימולציה, תמיד סימולציה נראית מאולצת. קחו את העקרונות האלה, תפעילו את ההגינות שלכם, אל תעשו את זה אם זה לא הגון, תפעילו את הכישרון שלכם שאתם יודעים לעשות, ותבנו את התיק נכון, אבל לי יותר חשוב שתיקחו מזה לא, עכשיו תזהו מור תעבירו אותה לפנסיה, זה לא המצב. אני רוצה שתבינו שיש כמה גישות לבנות את תיק ההשקעות, גישות מקצועיות בראש ובראשונה, שעליהם אני בעצם רוצה שתשתמשו, ולא בסוף, כל מה שתעשו זה תפתחו את הטבלה. אז יש עוד שיטות. יכול להיות שבן יבוא ויגיד, אני בתיק הזה, לא הגון לי, לא מרגיש לי נכון מקצועית, להזיז לו את מור. אם אני אוהב את מור, אני אשאיר את מור בגמל. סבבה. אבל אתה עדיין מרגיש שאתה צריך לעשות פיזור נכון. ותכף נראה שעוד דברים. זה בסדר. אז יכול להיות שתסגור תיק על 1.5 מיליון, ויכול להיות שתסגור תיק על 600,000. זה בסדר גמור. אוקיי? יפה. אז אם אנחנו בעצם מתקדמים הלאה לשלב הבא, אז כרגע בואו נסתכל מה אני עשיתי בתוך התיק. אני רוצה להזיז את הקרן פנסיה ממגדל. אני מעדיף כבר עם קרן פנסיה שיהיה במור. מאחר ואני מזיז, אז יש לי את הקופות גמל במור שאני רוצה להזיז אותם גם מכמה טעמים. 1, פיזור. 2, אני חושב שבעולם קופות הגמל וקרנות ההשתלמות יש מוצרים היום יותר טובים, אם זה ילין ואנליסט, ספציפית להיום. לכן אני מרגיש נוח מאוד שקרן הפנסיה הכי טובה מור תהיה במור, קופות הגמל וקרנות ההשתלמות יהיו ביחד באנליסט נניח וילין, תכף נראה למה בחרתי אותם, אבל בואו לא נשכח גם להיות מקצועיים. אני מזכיר לכם שיש לנו את קרן הפנסיה במנורה, שהיא לא פעילה. אני מתייחס גם אליה, יש פה 103,000. כאן לצורך העניין,
אני לא רוצה להעביר אותה לקרן פנסיה. אני מזכיר שבתוך עולם של קרנות פנסיה לא מסולקות, לא פעילות, יש לנו בעיה גדולה מאוד במצב של פטירה. כלומר, במצב של פטירה מקבלים את זה כקצבה, קצבת שאירי לא מבוטח, הקצבה הזאת היא מאוד מאוד נמוכה, ואני לא רוצה כסף מסולק בקרן פנסיה. אני מאוד אוהב כסף בקרן פנסיה, לא כסף מסולק בקרן פנסיה, גם בפער של הדמי ניהול, ודיברנו על זה בשיעור השני שלנו. ולכן מבחינתי אני קודם כל גם את הקרן פנסיה, את ה-103 האלה, מעביר גם לקופת גמל. למה קופת גמל? כי במצב של פטירה, למעשה המשפחה תקבל את זה באופן חד פעמי. אז יש לנו למעשה את הקרן פנסיה שאנחנו נעביר מקרן פנסיה לקרן פנסיה, זה הפעילה, ויש לנו את הקרן פנסיה המסולקת ששם אנחנו נעביר אותה לקופת גמל. יש לנו את קופות הגמל עצמן ויש לנו את קרנות ההשתלמות, ובואו נשכח שיש לנו גם את התיק המנוהל, את התיק המיועץ בבנק. אם אנחנו נתייחס לעקרונות המס, אז אנחנו רואים שבעצם יש פה עיוות מסוים, כי במוצרים הפטורים ממס, או נקרא להם טווח ארוך פטור ממס, שזה המנהלים, הפנסיה והגמל, הוא נמצא במסלולים 60 ומעלה, המשתתף זה בערך 40-45% מניות, 60 ומעלה זה בערך 12.5% מניות, אחוז מניות מאוד מאוד נמוך. במוצרים, שהם מוצרים פטורים ממס טווח קצר, וגם המוצר שהוא מוצר לטווח קצר אבל חייב במס, שם הוא ברמת מניות הרבה יותר גדולה. זה מאוד טיפשי. כלומר, בוא נבנה את זה מחדש, בוא ניקח יותר מניות לקרן הפנסיה וקופות הגמל, ופחות מניות לקרן ההשתלמות. אגב, לא חייב. אפשר לבוא ולהגיד לו, תשמע, גם בוא נהיה בהכל ב-40% מניות. אבל אם אנחנו לא רוצים להגדיל, והוא מראש בא ואומר, אני לא רוצה 40%, כבד עליי 40% מניות. אני רוצה בערך 20% מניות, 25% מניות. בסדר, אז נבנה לך את זה, אבל יותר מניות יהיה בטווח ארוך פטור ממס, פחות מניות יהיה בטווח קצר חייב במס. גם בטווח קצר שהוא פטור ממס, עדיין קרן השתלמות, פחות נכון לשים אותו במניות, כי יש גם משמעות של טווח השקעה. אני גם מזכיר שיש לו עוד 300,000 שקלים, שאמרנו עם 40% מניות, אז גם שם הוא שם חסר היגיון לחלוטין. עכשיו ראינו 300,000 שקלים, תיק מיועץ בבנק, אנחנו זוכרים שתיק מיועץ בבנק הוא נחות. במקרה של תיק מיועץ בבנק יש 3 טעמים למה הוא נחות. אחד, מהירות התגובה שלו, היא מאוד מאוד בעייתית בגלל הרישיון של היועץ, אני מסביר את זה. 2, יש את כל העניין של דחיית מס שלא קיים, ו3, גיוון השקעה. בדרך כלל תיקים מיועצים בבנק יש להם עוד משהו שלא דיברנו עליו, אבל שתכירו אותו. תיק מיועץ בבנק של 300,000, 500,000, אפילו עד 700,000, הוא כמעט כולו בקרנות נאמנות. ובתוך הקרנות נאמנות זה אותם בתי השקעות אגב, רק שזה הרבה יותר יקר. כלומר אתם תמצאו שם גם את מגדל ואת הראל ואת כלל ואת ילין ואת אלטשולר ואת מי שאתם רוצים. הוא משלם דמי ניהול מאוד יקרים על קרנות נאמנות, והניהול הוא מאוד מאוד פסיבי. אז זה לא שבאמת הוא מקבל את הייעוץ השקעות ויושבים שם ומנתחים לו האם עכשיו להיות באיזושהי מניה אטרקטיבית בסין. זה לא המצב, בסוף תיק סטנדרטי מאוד. אז אם אנחנו כבר בתיק הסטנדרטי מאוד, בואו נלך לתיקים יותר טובים. ניסן, אפשר כזה, זה מגיע ללבל שאומרים לך בוא תראה במה אני משקיע, שאומרים לך את הדף עם כל השיט הזה ואתה מתייחס לזה, לא מתייחס לזה? אני מבקש שאתם לא תתייחסו לזה. אני מתייחס לזה, אני גם בעל רישיון וגם מכיר מאוד מאוד טוב את התיקים. אתם לא מתייחסים לזה, כלומר אם יש משהו שהוא באופן מובהק עבירה על חוק הייעוץ, זה להתייחס לנייר ערך ספציפי. התשובה צריכה להיות, אני מאמין שפוליסת חיסכון תהיה מוצר הרבה יותר טוב בשבילך, מנית את כל הסיבות, תפנה עכשיו ליועץ השקעות שלך, תגיד לו שאתה רוצה למכור, ושהוא יגיד לך מה למכור. עכשיו, אם אתה רוצה למכור את כל התיק, אז הוא מוכר את כל התיק, זה לא רלוונטי. יש לי מצבים שבהם יש לו 1,000,000 שקל בתיק מיועץ, והוא זורם איתי, אבל הוא אומר לי בוא נתחיל, נשים אצלך 500,000, נשאיר שם 500,000, בעוד שנה נבדוק מי יעשה יותר טוב. סבבה, אני לא אגיד לו איזה 500,000 למכור. וצריך להתייחס לזה, ופה תהיו מאוד מאוד זהירים, שלא אחרי זה הוא יבוא ויגיד, אבל בן אמר לי למכור את הקרן נאמנות הזאת. לא.
ממש. יפה, אז יש לנו גם את שיטת יחס תחלופה. במקרה הזה יש לנו לקוח בן 53, זה התאריך לידה, שנת 71, פורש בגיל 67, אמרתי לכם כנתון שהקצבה המשוערת שלו הוא 9,500 שקלים, השכר החודשי שלו זה 18,000, סך הכל 11,000 זה מה שהוא יקבל יחד עם ביטוח לאומי, חסר לו 3,498 לגיל 67 כדי לעמוד על 85%. מה הוא יכול לעשות? הוא יכול או להפקיד 454 חד פעמים, או להפקיד כל חודש 3,400. אני בניתי לו כאן הצעה לשים, בוא ניקח מתוך הכסף שיש לך, יש לך 300,000 בתיק המיועץ, יש לך עוד גמל להשקעה, בוא נצבע 320,000 שקל עם הפקדה חודשית של 1,000 שקל כל חודש, ונדע שאת הדבר הזה פתרנו. אז גם כאן בכלל השיח לא היה צריך להגיע רק כמה יועץ ההשקעות שלך עשה, מה דמי ניהול, מה עלויות. בוא, אני קודם כל בא עם בעיה ופתרון. עכשיו, לא צריך לשלב את הכל תמיד, לא צריך לבנות על הכל תמיד, אני מראה לכם כל מיני שיטות, אבל אפשר למכור פיננסים דרך שיטת יחס תחלופה, אפשר לבנות את התיק דרך מס, כל השיטות הן שיטות מקצועיות מאוד, נכונות מאוד, דורשות תרגול מאוד מאוד ברור, אבל תתחילו לאמץ אותם קודם כל ברמת התפיסה. איך עושים את זה? תבנו תיק השקעות. קחו את המצב הקיים, שבו עליו חצי שעה, תבנו את המצב החדש, תציגו ללקוח מה היה הרציונל שלכם, 4 פגישות הראשונות שלכם יהיו זוועה, כי אתם רק תבלבלו את המוח ותספרו את כל מה שאתם יודעים והלקוח לא יבין מה אתם רוצים ממנו, לאט לאט אתם תתחדדו, לאט לאט אתם תפקדו את זה לשיח מחירה נורא פשוט, וגם תפכו להיות אנשי מקצוע יותר טובים, כי בניתם את זה. אני בתחילת הדרך הייתי משקיע המון זמן בלבנות את תיק ההשקעות עם עצמי לבד, עד שדברים התחילו לחזור על עצמם, והיום אני מסוגל כבר בפגישה עצמה מול הלקוח, להכיר את התיק בפעם הראשונה, לתת לו הצעה כבר על התיק עצמו, אבל זה עניין של מיומנות, כי הדברים חזרו על עצמם. בהתחלה צריך לבנות את זה ולתרגל את זה, ויש לכם את כל השיטות. אחרי שהחלטתם שאתם את המנהלים משאירים ללא שינוי, את קרן הפנסיה ממגדל מעבירים למור, בגלל שמעבירים אותה למור אתם רוצים לפזר את התיק השקעות ולכן את קופות הגמל וקרנות השתלמות אתם מוציאים ממור, עכשיו אפשר לבוא ולהגיד אז לאן ניקח אותם? ופה אפשר להראות, אוקיי, אז יש לנו 2 מובילות, יש לנו את האנליסט, יש לנו את יליל לפידות, אני רוצה לנצל את שניהם, לא בטוח שתמיד הם יישארו המובילות, אני פה. כלומר, אנחנו נשב פעם בשנה, אנחנו נבדוק את זה, אם אנחנו נראה שבאמת קורה איזשהו שינוי מהותי, אם הם יעברו למקום השלישי זה לא מעניין אותי, אבל אם באמת יהיה משהו מהותי, היתרון של המוצרים האלה זה שאפשר לנייד אותם. אז בסוף אני בעצם מציג לו, התיק הישן שלך נראה ככה, זה מה שראיתם כל הזמן, זה התיק הישן, זה בעצם הפיזור שלו, התיק החדש, בניתי אותו מחדש, מנהלים השארתי ללא שינוי אותם סכומים, קרן הפנסיה עברה למור, קופות הגמל וקרנות ההשתלמות העברתי ליליל לפידות, את הגמל להשקעה העברתי לאנליסט, ופתחתי לו ב300,000 שקל פוליסת חיסכון בהכשרה עם מסלול של אנליסט. לכן יש לי גם את האנליסט שהשתמשתי בו גם בהכשרה, יש לי גם את יליל לפידות, יש לי גם את מור, יש לי את מגדל, כי תמיד יהיה לי את מגדל. אז הפיזור פה הופך להיות הרבה יותר בריא, הוא מחזיק את החברות המובילות היום בשוק, יש לי גמישות מלאה בעתיד לשנות את הכל פה, חוץ ממגדל בלי אירוע מס. כלומר, זה שבחרתי היום יליל לפידות ואנליסט, יכול להיות שזה לא יחזיק מים, אנחנו נבדוק את עצמנו. אבל התיק מפוזר, אם מישהי פתאום תברח לנו, היא משפיעה ב-20% על התיק ולא ב-70% על התיק. בניתי את המסלולי ההשקעה, הורדתי לו בקרן פנסיה, בקופות הגמל ל-50 ומטה, ו-60 ומעלה, הגדלתי לו מ-12.5 לאזור 40% מניות, הקטנתי לו את הקרן השתלמות מכללי לעד 25%, ובפוליסת חיסכון שמתי לו 50% כללי, 50% אג"ח, כדי להיות ברמת סיכון יותר נמוכה. בסוף רמת הסיכון שלו לא גדלה, היא או נשארה אותו דבר או אפילו טיפה קטנה, אבל החלוקה מבחינת מס היא הרבה יותר נכונה. כשאני מציג את התיק הישן מול התיק החדש, הערך
ללקוח הוא ברור. ברור לו עכשיו שהוא עובד איתי כי אני בניתי לו את התיק. הוא לא עובד איתי כי אני הוזלתי לו מ-0.75 ל-0.7, זה לא מעניין. הוא לא עובד איתי כי אני סיפרתי לו שיעלינו מקום ראשון. הוא עובד איתי בגלל שבניתי לו ביחד את התיק, יש אסטרטגיה מאוד ברורה, יש איזשהו מגדלור לאן אנחנו הולכים עם זה, וככה בעצם הוא מזהה את הערך המוסף אצלי. ככה אני מתחיל גם כל פגישת מעקב. הנה, בנינו את התיק, נגיד לכם איך התהליך קורה אצלי. פגישה ראשונה היכרות, מבין כמה כסף יש לו, מבין מה הציפיות שלו, מה היחס לו לסיכון. פגישה שנייה אני מציג אסטרטגיה, ואז מתחיל ליישם אותה. מסביר לו, לוקח בערך חודש וחצי, חודשיים לסגור את כל האסטרטגיה, ניודים, לוקח זמן, בלה בלה בלה. אנחנו נעשה עוד פעם פגישת סגירה בעוד 3 חודשים. ב3 חודשים האלה אני סוגר את הכל, יושב איתו, אומר לו, הנה התיק החדש שלך, מזכיר לך מה היה הרציונל של מה שעשינו, מעכשיו תקבל ממני דוח באימייל כל חודש, ואני ואתה ניפגש פעם בשנה לפגישת מעקב, כדי לבחון האם התיק שלנו מספיק טוב. זו הגישה של פיננסים. הוא מבחינתו בא ואומר, בנו לי תיק השקעות, הייתה פה חשיבה, התייחסו למס, התייחסו לפיזור, התייחסו ליתרונות יחסיים של כל מוצר ומוצר, סבבה לי, שווה לי יותר מהעובדה שהוא הוזיל לי מ-0.75 ל-0.7. אז בעצם העיקרון, גם כמובן כל העניין המקצועי שהוספנו, אם פתאום אנחנו מניידים מרכיב הוני, או אם אנחנו מניידים לו את הקרן פנסיה המסולקת, לכל הדברים האלה יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. שאלות? כן, שאלה קטנה. הדוח הזה זה מה שאתה מציג באמת, את זה? אחד לאחד? לא, הדוח שלי הוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מורכב, זה רציתי לפשט שייכנס, חסר פה עוד הרבה מאוד דברים, אבל העיקרון הוא עיקרון דומה. אם אתם רוצים... הטבלה והגרפים זה כבר נשאב ברואטו או whatever, או שזה משהו שאתה מכין ידני או... הטבלה זה באקסל, אבל אני פשוט מעצב אותה, אני מוריד אותה מהרואטו ומעצב אותה, והעיגולים זה מרואטו. ואת החדש איך אתה עושה כאילו? אני פותח 2 גיליונות, ומעצב אותו, משנה אותו. הרבה פעמים אני עושה את זה גם על אותה טבלה, מוצר חדש. לא הבנתי, איך אתה עושה את השינוי? הרבה פעמים מה שאני עושה על אותה טבלה, אני גם רושם מוצר חדש, מסלול חדש, ואז אני מראה את 2 התיקים, תיק ישן, תיק חדש. לפעמים אני פותח גיליונות נפרדים. העבודה באקסל היא לא עבודה טכנולוגית שיש לך לאף מערכת. אז בהתחלה כן, תבנו בעצמכם את האקסל, תבנו את האלוקציה, אחר כך אתם תפסיקו עם זה, כי זה סתם שורף זמן, אבל זה נכון להתחלה כדי ללמוד. אז אין ברואה את האופציה הזאת? הרואטו מוציאה לי רק את המצב הקיים, היא לא מוציאה לי את המצב החדש. תוכל להסביר שוב את הקטע של הדמי ניהול בקרן פנסיה, שאם היו במגדל נמוך יותר ואני הולכת להרים לו את זה למור, איך אני מסבירה לו את זה? אני בעצם, יש לי 103,000 שקלים בקרן פנסיה, במצב של פטירה, השאירים שלו יקבלו את זה כקצבה מאוד מאוד גרועה. אם אני אעביר את זה לקופת גמל, במצב של פטירה, המוטבים שלו יקבלו את זה באופן חד פעמי. יש לזה משמעות מאוד גדולה מבחינת ערך הכסף, ולכן העובדה שהוא משלם דמי ניהול יותר יקרים פחות מזיזים לי. אני לא אוהב כסף לא פעיל בקרן פנסיה, לא אוהב את זה. זה נחמד מאוד כל עוד אתה בחיים, אם קורה משהו, זה מתסכל שלקחו לך כסף שלך, ואומרים לך, טוב, קח עכשיו 200 שקל, זה כמו הסדר נושים. הבנתי, זה לא השאלה. השאלה שלי בניוד מפנסיה לפנסיה, ממגדל למור, שאני מעלה דמי ניהול, איך אני מסבירה את זה? קודם כל, את יכולה לראות שהפער, הורדנו מ-1.5 ל-1 בהפקדות, אבל זה פחות משמעותי, והכרנו מ-0.1 ל-0.22. הפער הזה בעולמות הפיננסים הוא זניח. זה פער של 0.12 בשנה. 0.12 בשנה, שפערי התשואות בשנה הם מגיעים ל3% בין גוף לגוף. הבנתי, תודה. עכשיו, נורא נחמד לדבר על דמי ניהול, זה גם נורא חשוב דמי ניהול, אבל בואי, זה באמת פערים מאוד מאוד קטנים. פער יותר קשה לי להסביר אותו אגב, זה הפער בין 0.25 בקרן פנסיה במנורה ל-0.7 ביליל לפידות. זה פער קשה להסביר אותו. אבל ההסבר פה הוא בכלל מגיע ממקום של פטירה. עוד שאלות חברים? יופי.
טוב, אני לא אעשה הפסקה, אני אמשיך איתכם, אנחנו נסיים רק טיפה יותר מוקדם. אני רוצה עוד כמה נקודות שלא דיברנו עליהן כדי שנכיר אותן. זה כמו שאמרתי, לוויינים קצת מסביב לעולם הפיננסי הטהור, אבל שנדע לדבר עליו. ואנחנו נתחיל קצת עם העקרונות של ביטוח לאומי. למה זה מעניין אותנו? ראיתם מקודם, ניהלתי פה דיון עם זיו, זה חשוב. צריך הכרה מסוימת של מה קורה ביום הפרישה, כדי להבין עם מה אנחנו, איזה עוד מקורות יש לנו לכספים שמגיעים ללקוח. אז ספציפית ביטוח לאומי זה מילה מאוד מאוד גדולה, אנחנו מדברים על קצבת זקנה בביטוח לאומי. קצבת זקנה זכאי לכל אזרח ישראלי, היא נבנית באיזושהי צורה מורכבת ומסובכת שתכף אני אסביר אותה, אבל הרעיון שלה זה שהוא בעצם מהווה את היסוד הבסיסי ביותר לקיום פנסיוני. כלומר, אם יש לנו, לכל אזרח יש קצבת זקנה, זה הרובד הראשון, הרובד השני זה קרן הפנסיה שלו, ביטוח המנהלים וכן הלאה. כשאנחנו מסתכלים על ביטוח לאומי, אז השאלה הראשונה, מתי אנחנו מתחילים לקבל קצבת זקנה? אז בגדול אנחנו צריכים להפריד פה בין שני גילאים. הגיל הראשון זה מה שנקרא גיל פרישה. זה גיל פרישה לפי ביטוח לאומי. גיל פרישה לגבר לפי ביטוח לאומי הוא גיל 67. גיל פרישה לאישה הוא גיל 62. אישה זה קצת יותר מורכב, יש שנתון ממש לפי תאריכי לידה, אז יכול להיות פתאום זה יהיה 62.8, 63, 64, תלוי מתי היא נולדה. אבל גבר זה גיל 67. רק מה הבעיה? שבגילאים האלה, בגילאי הפרישה, יש מה שנקרא מבחן הכנסה. אם האזרח יש לו הכנסה, ממשיך לעבוד, זה צריך להיות הכנסה בערך מעל 5,000 שקלים, זה קצת משתנה משנה לשנה, אבל אם יש לו הכנסה, אז הוא לא זכאי לקבל ביטוח, בעצם קצבת זקנה. אם אין לו הכנסה הוא יקבל, זה אומר שמי שבגיל 67 ממשיך לעבוד והמשכורת שלו היא מעל משכורת מינימום, הוא לא יקבל קצבת זקנה. הגיל השני זה מה שנקרא גיל זכאות מוחלט, גם לגבר וגם לאישה זה גיל 70, ובגיל הזה אין מבחן הכנסה. כלומר, כל האזרחים יקבלו מגיל 70 בוודאות, לא משנה אם הם ממשיכים לעבוד או אם הפסיקו לעבוד. אז הרבה פעמים שאני בונה את התוכנית, ואני רואה שהבן אדם בן 68, והוא ממשיך לעבוד, אז אני מבין שאני לא יכול לבנות את הביטוח לאומי, רק מגיל 70 אני יכול להתחיל לבנות את זה. אז איך בעצם נבנה הסכום? אז זה עובד בעצם לפי השיטה הבאה. כל אזרח, כל אחד מאיתנו, זכאי לקצבת זקנה שעומדת על 1,535 שקלים, יכול להיות שהסכומים פה קצת משתנים משנה לשנה, אבל זה פחות או יותר המספרים. על התוספת הזאת, על הסכום הבסיס של כולם, יש מה שנקרא תוספת ותק. תוספת ותק זה 2% לכל שנה, כל שנה יש תוספת ותק של 2%, החל מהשנה התשיעית, כלומר מי שהגיע לישראל עולה חדש, והוא נמצא פה רק 7 שנים שבהם הוא משלם ביטוח לאומי, אז הוא לא זכאי בכלל לתוספת ותק. למרות שזה 2% לכל שנה, כל אותה מתחת ל9 שנים לא תקבל. המקסימום של תוספת ותק זה 50%. 2%, 50% זה 25 שנה. רוב האנשים, האזרחים במדינת ישראל, להוציא עולים חדשים, משלמים ביטוח לאומי יותר מ-25 שנה. ולכן רוב האנשים שאנחנו נפגוש, כנראה שיש להם את תוספת הוותק המקסימלי. מה זה אומר 50%? 50% תוספת על הסכום קצבה ליחיד. אז אם ניקח 1,535, 50% מזה נוסיף, נגיע ל-2,302.5. זה רוב הסכומים שאנשים מקבלים, זה המספר שדי שגור אצל אנשים, אבל הוא בנוי מתוספת ותק. יש עוד כמה תוספות. תוספת ראשונה זה תוספת בן זוג. זה עוד 772 שקלים בחודש ליחיד, זה מתקבל במידה ובן הזוג הוא לא זכאי לקבלת קצבה מביטוח לאומי. כלומר, הגבר זכאי, לדוגמה, האישה לא זכאית לקבל, אז הגבר יקבל גם עבור האישה תוספת של 772. אבל אם היא זכאית והוא זכאי, אז כל אחד מהם מקבל את הקצבת זקנה שלו, אז לא צריך תוספת בן זוג. דחיית קצבה, שאלה ששואלים אותי משום הרבה מאוד פעמים בנושא הזה, מה קורה מגיל 67 עד גיל 70? למעשה אמרנו
שבגיל 67 אתה זכאי כבר לקבל קצבת זקנה, אבל יש מבחן הכנסה. בגיל 70 מבחן הכנסה כבר לא מעניין. לא באמת נדפקת מזה. כי עבור כל שנה, זה 3 שנים, מ-67 עד 70, עבור כל שנה אתה מקבל תוספת לקצבה של 5%, על העובדה שבעצם דחית את זה. ותוספת ילדים, 486 שקלים לכל ילד, אבל רק בגין 2 ילדים ראשונים. יש לך 5 ילדים, זה לא רלוונטי, רק עבור 2 ילדים ראשונים אתה מקבל 486 לכל ילד, ונגדיר ילד מבחינת ביטוח לאומי, במקסימום מגיע לגיל 24, זה בדרך כלל ילד עד גיל 18, אבל אם הוא משרת שירות צבאי זה עד גיל 21, אם הוא לומד במוסד מוכר זה עד גיל 23, אם הוא לומד בישיבה זה יכול להגיע לגיל 24, אחרי גיל 24 כבר לא נחשב ילד בוודאות. אז בואו ניקח דוגמה, יעקב משתכר 15,000 שקלים, הגיע לגיל 70, גיל 70, זה גיל הזכאות המוחלט, לא מעניין אותי בכלל אם יש לו הכנסה או אין לו הכנסה. החליט לפרוש ממקום עבודתו. אשתו היא בת 60, היא לא עובדת. בגלל שהיא בת 60, שימו לב שהיא עדיין לא הגיעה בכלל לגיל הפרישה של אישה. אמרנו שהמינימום זה 62. זה אומר שבלי קשר אם היא עובדת או לא עובדת, היא עדיין לא בגיל שבכלל זכאית לקבל קצבת זקנה. בגלל שהיא לא זכאית, הוא יקבל גם עליה את אותה תוספת של בן הזוג. כמה זמן הוא יקבל אותה? עד שהיא תגיע לגיל שבו היא זכאית והיא כבר תקבל את הקצבת זקנה שלה. הילדים שלו כולם מעל גיל 25, לכן לא נחשבים ילדים בשום תרחיש, ויש לו תוספת ותק של 50%, משלם ביטוח לאומי יותר מ-25 שנה. אז קודם כל הוא מקבל 1,535, על זה יש לו תוספת בן זוג של עוד 772, ביחד זה מגיע ל-2,307. על ה-2,307 יש את התוספת ותק, 50% מ-2,307 זה 1,153.5, נוסיף את זה, יש לו דחיית קצבה, סליחה, בגלל ש3 שנים הוא לא קיבל, הוא רק מגיל 70 התחיל לקבל, 3,806 שקלים לכל חודש. אי אפשר להתעלם מהסכום הזה. עכשיו, זה ירד ב-772 שקל ברגע שבת הזוג שלו תתחיל לקבל בעצמה קצבה. אבל עדיין מדובר פה על סכום מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד משמעותי. בואו נראה דוגמה נוספת. הגיע לגיל 67, החליט לפרוש, אז בגלל שהוא פורש אין לו הכנסה נוספת, אז הוא יכול להתחיל לקבל. אשתו בת 64, היא לא עובדת, אז גם היא מקבלת, היא כבר בגיל, אחרי גיל פרישה מבחינת ביטוח לאומי, ואין לה הכנסה אז היא מקבלת. הילדים מעל גיל 25, תוספת ותק 50%. אז יחיד זה 1,535, אין תוספת לבן זוג, כי היא בעצמה מקבלת את שלה, סך הכל זה 1,535, 50% מזה זה 767, אם נוסיף אותו, אנחנו נקבל 2,302.5, זה המצב המינימלי, אבל קחו בחשבון, יש פה 2 בני זוג, יש פה הכנסה משפחתית מביטוח לאומי של 4,600 שקלים, נטו, אי אפשר לחיות מזה, אבל אם זה רובד ראשון, זה בהחלט רובד שצריך לדעת להתייחס אליו. ניסן, אתה יכול להתייחס, אפשר? כן, בטח. אתה יכול להתייחס דווקא לאישה שהיא גיל פרישה שלה הוא 62 והיא גרושה? אז אם היא בת 62 מקבלת 1,500, קודם כל השאלה הראשונה אם יש הכנסה או אין הכנסה. יש הכנסה. אם יש הכנסה אז עד גיל 70 היא לא תקבל כלום. זה אני יודעת, כן. מה קורה בגיל 70? מגיל 70 למעשה היא מתחילה לקבל 1,535 פלוס תוספת ותק של 50%, היא שמה אותה על 2,300. עבר לזה, מגיל 62 עד לגיל, אין פה תוספת בן זוג כי היא גרושה, מגיל 62, מאותו גיל פרישה עד גיל 70, יש לה 5% על כל שנה על התחייה. אז זה יכול להגיע למספרים שכבר עוברים את ה-3,000. הבנתי, אוקיי, בסדר, תודה. טוב, עוד שאלות לגבי ביטוח לאומי? יפה, אז ביטוח לאומי הוא תשתית, אני יכול להגיד לכם, מתכנני פרישה תמיד מתחילים עם ביטוח לאומי, זה בעצם מה שעושה מתכנן פרישה, הוא מתחיל באיסוף מקורות. כמה יש לך ביטוח לאומי, כמה יש לך מהפנסיה, כמה יש לך מהצד, כמה חסכת, יש לך עוד דירות, בוא נבין מה המקורות ועכשיו בוא נתחיל לבנות את זה. יש עוד עולם של קצבאות שלא דיברנו עליו עד עכשיו,
שחשוב שנכיר אותו, אנחנו מכירים אותו במונחים, אבל חשוב שטיפה נעמיק בו, שזה כל העולם של קצבאות שנובעות מזכויות. שימו לב, כל מה שדיברנו עליהם עד עכשיו, אלה קצבאות שנובעות מצבירות. המונח צבירה אומר שאני אקבל קצבה מכמה שצברתי בקרן פנסיה, מכמה שצברתי בביטוח מנהלים. אבל השיטה הזאת היא לא השיטה היחידה הקיימת, ויש שיטה יותר ותיקה, שלמעשה היא קצבה שנובעת מזכויות. כלומר, זה לא משנה כמה כסף חסכת, זה משנה כמה זכויות צברת. אני יודע שזה שני דברים שונים. וכאן אנחנו מזהים שני מוצרים מרכזיים, נהוג לחלק אותם לשלושה, אבל זה תכל'ס זה שני מוצרים. מוצר אחד, או עולם אחד, או שירות אחד, לא יודע אפילו איך לקרוא לו, זה עולם של פנסיה תקציבית, והעולם השני זה עולם של פנסיה ותיקה. פנסיה תקציבית ופנסיה ותיקה זה שני דברים שונים, אמנם שניהם מתבססים על עיקרון צבירת זכויות, אבל הם שני דברים שונים. בעולם קרנות הפנסיה הוותיקות אנחנו נוהגים לחלק את זה חלוקה שאין לה יותר מדי משמעות לוותיקה גירעונית וותיקה מאוזנת. המשמעות היחידה שיש לה זה שאם מדובר על ותיקה גירעונית שזה רובם, אנחנו נפעל ונעבוד מול גוף שנקרא עמיתים, שהוא הגוף הממשלתי שמטפל באותם קרנות פנסיה ותיקות. אם היא קרן לא, ותיקה גירעונית, אם היא לא גירעונית אנחנו נפעל מול החברה שמנהלת אותה. אז זה ההבדל המהותי, אבל העיקרון הוא עיקרון מאוד מאוד דומה. העולם הזה, עולם שיצר רעידות אדמה מטורפות, כלומר אנחנו יודעים שיש פה שינויים דרמטיים מאוד. העולם הזה הוא עולם שנוצרו בו שחיתויות ברמה הגבוהה ביותר שאנחנו יכולים לדמיין בעולמות הפנסיה. ועדי עובדים יצרו פה מנגנונים ומצבים אבסורדים לחלוטין, ומראש זה עולם שבו מי שמסבסד אותו בעיקר זה מדינת ישראל, או ארגונים גדולים שבמידה מסוימת שייכים למדינת ישראל, והשחיתות, לא רק שהמדינה מסבסדת את זה, גם השחיתות חגגה בתוך הדבר הזה, מה שיצר מצב בלתי אפשרי של גירעון אדיר, שבשנת 2002 בעצם הבינו, זה היה ב-95, אחרי זה עד 2002 סגרו את זה לחלוטין, הבינו למעשה שאין שום אפשרות להמשיך עם המוצרים האלו, אף אחד לא מצטרף יותר למוצרים האלו, אבל יש לנו לקוחות שיש להם אותם. אני כבר אומר מראש, אי אפשר לנייד אותם, ולכן זה הדבר ששארתי אותו לסוף, כי הוא לא מעניין אותי ברמה הפיננסית בכלל. מה כן קיים בו? קיים בו שאלות מקצועיות שיכולים להציג לנו הלקוחות, ואנחנו בתור אנשי מקצוע רוצים לדעת על מה אנחנו מדברים. אז אני אתמקד קצת באיך הן בנויות, ומה השאלות שחוזרות על עצמן בדרך כלל ומה צריך לבחון. אז בואו נתחיל קודם כל עם העולם של פנסיה תקציבית. פנסיה תקציבית לא נראה במסלקה. פנסיה תקציבית למעשה זה מגיע מתקציב המדינה, זה יכול להיות תקציב משרד הביטחון, זה פנסיה של עובדי מדינה, זה פנסיה של משרד הביטחון, והיו כמה גופים כמו בנקים די מזמן שגם להם היה פנסיה תקציבית. כשאנחנו מדברים על פנסיה תקציבית, רוב הזמן, רוב השנים בכלל לא חסכו לזה כסף, לא היה שום משמעות של כסף. משנת 95 התחילו קצת להכריח אותם לשים 2% מהשכר. היום אנחנו מפקידים 6% והמעסיק עוד 6.5% בלי הפיצויים, אז 2% רק כדי מה שנקרא לנסות להציל את המצב, זה בטח לא הציל אותו. למי שיש פנסיה תקציבית זכאי לקבל קצבה לאחר מינימום של 10 שנות ותק. זה אומר שמי שעבד במקום שהיה לו פנסיה תקציבית פחות מ10 שנים, לא מקבל כלום, לא שווה כלום, אוקיי? פנסיה תקציבית, כמו פנסיה צוברת, כמו כל מונח פנסיה בעולם, אפשר לקבל החל מגיל 60. בפנסיה תקציבית מי שיש לו 25 שנות ותק, יכול לפרוש גם בגיל 57, אבל את הקצבה הוא מקבל רק בגיל 60. בין 57 ל-60 יהיה לו הסדר מסוים אל מול אותו גוף שנקרא בעצם הסדר פרישה, יכול להיות פנסיית גישור מסוימת לתקופה הזאת, כלומר יביאו לו כסף, תגידו לו יש לך קצבה של 10,000 שקלים,
10,000 שקלים זה 120,000 שקל בשנה, 3 שנים זה 360,000 שקל, קח 360,000 שקל, ותתחיל לקבל את הפנסיה שלך רק מגיל 60. למה? כי במדינת ישראל פנסיה מקבלים רק מגיל 60. גיל פרישה זה גיל פרישה חובה, אי אפשר להמשיך פנסיה תקציבית בניגוד לפנסיה ותיקה, שתכף נדבר עליה, אי אפשר אחרי גיל 67. ואיך זה עבד? כמו בפנסיה ותיקה, גם בפנסיה תקציבית, אתה מקבל 2% על כל שנה, מקסימום 35 שנות עבודה. 2% כפול 35 שנות עבודה, מביא אותנו ל-70%. אם פרש לאחר גיל 60, והגיע כבר ל-35 שנים, כלומר הגיע למקסימום, צריך להבין, מדובר על זכות. הזכות היא 70%. אי אפשר לייצר 75%, אי אפשר לייצר 72%, זה התקרה. מה קורה לבן אדם שהגיע לגיל 60? כבר יש לו 35 שנות עבודה, והוא ממשיך לעבוד, אז קודם כל לא יהיה לו מעל 70, נגמר. אבל כל מה שיהיה לו מעבר לזה, הוא יקבל פיצויי פיטורים על כל מה שמעבר. זה נכון לפנסיה תקציבית ופנסיה ותיקה, שזה מקרה יותר נפוץ, זה קצת יותר מורכב, אני אספר על זה תכף. מה שמרתק בעולם של פנסיה תקציבית, ועם זה אנחנו בעצם נסיים, וזה מקור כל השחיתויות בעולם, זה שבפנסיה תקציבית זה 70% מקסימום, ואז נשאל השאלה, 70% ממה? זה 70% מהשכר האחרון ערב הפרישה. יכולת להרוויח כל חייך 8,000 שקלים, המשכורת האחרונה שלך הייתה 12, אתה תקבל 70% ב-12. עכשיו, כאן נוצר פתח אדיר, ואם אתם מכירים את המונח גמול השתלמות, כל עובדי המדינה בשנה האחרונה הולכים לעשות גמול השתלמות. למה? כי אי אפשר פשוט להעלות להם שכר. אבל אם הוא יעשה קורס באקסל, אז יבואו ויגידו, טוב, אז הוא עבר השתלמות, הוא שווה יותר כסף, לפי הטבלה שלנו, מגיע לו עוד 1,000 שקל משכורת. אבל מתי הוא עשה את הקורס אקסל? הוא עשה את הקורס אקסל חצי שנה לפני שהוא פורש. לא, עכשיו זה הדבר יש כמויות של מכללות שעושות רק גמול השתלמות. היה פה הרבה מאוד מצבים גם שניצלו את העניין של אובדני כושר עבודה. היו לוקחים, הייתי נניח עובד בגוף מדיני ממשלתי, רוצה לפטר עובד אחרי 10 שנים, עובד בין 35 בין 40, לא סובל אותו, לא רוצה אותו, במקום לפטר אותו, כי הרבה פעמים זה נורא מורכב לפטר בגופים האלה, אז במקום לפטר אותו, היינו ממציאים שהוא נופל תחת סעיף נפשי, אובדן כושר עבודה מלא, מקבל את זה לכל החיים. בוותיקות זה היה אפילו יותר חמור, בוותיקות זה אפילו לא רציתי לפטר אותו, רציתי לפרגן לו. למה? כי זה הוועד קובע את זה, והוועד זה פוליטי. כלומר, היה שם מצבים הזויים לחלוטין. בואו נדבר קצת על היוון. היוון זו פעולה שהיא קיימת גם בפנסיה תקציבית וגם בפנסיה ותיקה. אני כרגע מדבר על הפנסיה התקציבית, העיקרון הוא מאוד דומה, עם הבדל אחד בלבד, תכף אני אגיד מהו. כשאני מדבר על היוון, ניתן להוון עד 25% מהקצבה, כלומר, אם הקצבה שלך היא 10,000 שקלים, מותר לך לבוא ולהגיד, אני רוצה לקבל 25% פחות, כלומר לקבל 7,500 ולא 10,000, ואת ה-2,500 שיש לי כל חודש, אני מבקש לקבל אותם באופן חד פעמי. ההבדל שבתקציבית ניתן להוון את זה למשך 6 שנים, ובוותיקה למשך 5 שנים, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. בואו נראה רגע דוגמה של איך זה קורה, דוגמה מספרית, ואז אני אחזור למשפט האחרון, כדי שנבין את החשיבות שלו. יוסי הוא בן 65, יצא לפרישה לאחר 35 שנות עבודה, שכר האחרון 10,000 שקלים. 35 שנות עבודה, 2% עבור כל שנה זה 70%, 70% ממה? מ10,000. מה הקצבה שלו? 7,000 שקלים. יוסי רוצה לבצע היוון, מותר לו להוון עד 25%. 25% מ-7,000 זה 1,750 שקלים. הוא יכול לבוא ולהגיד להם, ב6 שנים הקרובות, תנו לי את ה-1,750 במכה, וכל שנה
תיתנו לי קצבה יותר נמוכה, כל חודש תתנו לי קצבה יותר נמוכה, עד שנסיים את 6 שנים. כמה זה שווה? 1,750 שקלים בחודש, כפול 12 חודשים, כפול 6 שנים שזה המקסימום, אם זה הוותיקה הייתי מכפיל ב5, כי זה המקסימום, יוצא 126,000 שקלים. האם זה הסכום שיכול לקבל אותו? לא. לא מקבלים את הסכום הזה. יש טבלת מקדמים. טבלת מקדמים אומרת, אתה לא מכפיל ב6, אתה מכפיל במקדם. לדוגמה, אם הוא בן 65, אז תראו שזה בשורה התחתונה, המקדם זה 4.875. כלומר, מה הנוסחה האמיתית? 1,750 כפול 12 כפול 4.875, לא כפול 6. יוצא שהוא מקבל 102,300, לא 126. אבל שימו לב, כמה כסף הוא מחזיר? הוא האמת שהוא לא מחזיר, אבל פשוט הוא מקבל פחות כל חודש. כמה כסף הוא מקבל פחות כל חודש? 1,750. 1,750 כפול 6 שנים זה 126,000. כלומר, הוא מוותר על 126,000, אבל מקבל רק 102. למה? יש ריבית על כסף. ואם נחשב את הריבית הזאת, 102,300 מתוך 126, זה 18.75% על כל התקופה, שזה יוצא לשנה 2.91. אז צריך להבין, וזו הסיבה שהראיתי לכם, שאם שואלים לגבי היוון, תזכרו את הכלל המאוד פשוט. היוון עולה כסף. היוון זה בעצם הלוואה. ולכן במקום לרוץ ולהוון, תבדוק אם אין לך הלוואה יותר זולה שאתה יכול לקבל. איך אני יודע כמה עולה ההלוואה? או שאני אומר לו, תפנה לעמיתים, תבקש יעשו לך חישוב, או אם אני ממש רוצה להיות מתוחכם, אני אכנס לתוך הטבלאות שמופיעות בתקנון של קרן הפנסיה הוותיקה, אני אוציא את המקדמים ואני אחשב את זה, ואם אני לא זוכר, תתקשרו אליי ונעשה את זה ביחד. אבל בגדול, לזכור, פעולת היוון שווה כסף. מה שכן יש עיוות לגבי פעולת ההיוון, ואני חוזר רגע אחורה, זה מה קורה בפטירת פנסיונר. עכשיו שימו לב, פנסיונר מקבל 7,000 שקל, קצבה. אם הוא נפטר, האלמנה שלו ממשיכה לקבל את הקצבה שלו. לפעמים 60%, אם זה תקציבי זה אגב 60%. אם עכשיו הבנתי כסף, ובמקום לקבל 7,000 שקל, אני מקבל רק 5,700 כל חודש, כי הבנתי נניח 25%. ברגע הפטירה, האלמנה תקבל 60% מ-7,000 או 60% מ-5,600 שזה מה שקיבלתי. היא תקבל את זה מה-7,000 כי זו הקצבה האמיתית שלי. זה אומר שאם בן אדם עשה היוון וקיבל כסף, אם ניקח את הדוגמה שלנו, קיבל 102,000 שקל ונפטר אחרי חודשיים, האלמנה כבר לא משלמת את ההלוואה הזאת. בעצם ההלוואה נעלמה. קיבלו את הכסף במתנה. ותתפלו, יש תרחישים שבהם בפנסיות ותיקות זה נכון להשתמש בזה, לא עלינו, אבל יש תרחישים שזה נכון. דיברנו על פנסיה תקציבית, אנחנו רוצים לדבר גם על אחותה, על הפנסיה הוותיקה. אם פנסיה תקציבית מקורה מתקציב מסוים, פנסיה ותיקה היא פנסיה של זכויות, אבל אליה כן חסכו. היא שייכת לארגונים. יש לנו לדוגמה את מבטחים, יש לנו את מקפת, יש לנו את קגם, אלה הגדולות ביותר, ויש לנו גם סקטוריאליות. נתיב זה קרן פנסיה של מפעלי משק ההסתדרות. יש לנו את הדסה, קרן גמלאות של חברי אגד, יש לנו פה פועלי בניין, ויש כל מיני כאלה. הכי גדולים זה קגם, מקפת ומבטחים, שהם לא שייכים ספציפיים לאיזשהו סקטור. אבל מה שמשותף פה לכולם, כולם פשטו רגל. כולם הגיעו לנקודה שהם לא יכלו לעמוד בהתחייבויות שלהם. ואז מה שקרה זה שהמדינה הלאימה אותם. בעצם כל הקרנות האלה היום שייכות למדינה. המדינה הלאימה אותם וקבעה לגביהם חוקים חדשים לגמרי עד כדי עצירה. כלומר, אי אפשר יותר להפקיד אליהם, ובואו נראה בעצם איך זה עובד. אז קודם כל מי שזכאי, גיל פרישה, בדיוק כמו בפנסיה רגילה, יש קצבת מינימום, אם אתה פחות מ5% משכר ממוצע במשק, לא תקבל קצבה, תקבל את זה באופן חד פעמי. וכאן נכנס קצת התסבוכת. גם כאן,
כמו פנסיה תקציבית, זה 2% לכל שנה. גם כאן זה 35 שנים, 2% 35 שנים, אנחנו מגיעים ל-70%, זה אותו דבר. רק השאלה היא 70% ממה? בתקציבית הבנו שזה מהמשכורת האחרונה. בוותיקה זה קצת יותר מורכב. למעשה, עד לנקודה שבה המדינה הלאימה את אותם קרנות, היו שתי שיטות שמקובלות. שיטה אחת היא שיטה פשוטה, היא שיטה שקוראים לה שיטת 3 השנים האחרונות. בעצם באים ואומרים, טוב, לא ניתן לך שכר אחרון כדי שלא תעבוד עלינו, לא תעשה לנו גמול השתלמות, תוציא לנו משכורת אחרונה, בוא ניקח את 3 שנים האחרונות שלך, נעשה להם ממוצע. הגיוני. שיטה אחרת, הרבה יותר מורכבת, היא שיטה שנקראת שיטת יחסי השכר, שבעצם מה זה אומר? לוקחים את כל 35 שנה שעבדת, ובודקים בכל שנה מה היה המשכורת שלך, ביחס למה הייתה המשכורת הממוצעת במשק של אותה שנה. דוגמה, נניח שבשנת 95 המשכורת הממוצעת במשק הייתה 3,000 שקלים, ואתה קיבלת 6,000 שקלים משכורת. זה אומר שאתה 100% תוספת. נניח שקיבלת 3,300, אז אתה 10% תוספת. 10% יותר מהשכר הממוצע במשק. אבל ב-2024 המשכורת הממוצעת במשק היא 10,000 שקלים, ואתה מקבל 15,000, אז אתה 50%, או מקבל 11,000 שאתה 10%. כלומר, כל שנה בדקו כמה אתה, ואז עשו את הממוצע שהיה לך ביחס לכל השנים האלו. ואז באים ואומרים, טוב, בממוצע, כל חייך, הרווחת 20% יותר מהשכר הממוצע במשק. אז השכר הקובע שלך הוא 20% יותר מהשכר הממוצע במשק בערב הפרישה. זה בעצם העיקרון. עיקרון מאוד מסובך, אבל זה שתי השיטות. אם רוצים לסבך את זה יותר, באוקטובר 2003 באה המדינה, זה כבר אחרי שהיא הלאימה אותם, הלאימה אותם ב-95, ב-2002 כבר אי אפשר יותר להפקיד, באוקטובר 2003 היא קבעה את הכלל הבא. לא משנה באיזה חברה עבדת, בין אם עבדת בחברה שיש לה שיטת יחסי השכר או שיטת 3 השנים, מאוקטובר 2003 כולם עובדים לפי אותה שיטה, איזה? המסובכת יותר, שיטת יחסי השכר, כולם. ואז נמצא פה מצב עוד יותר מורכב, שאומר, רגע, אם אני נמצא במבטחים, אז מאוקטובר 2003 היא עובדת לפי שיטת יחסי השכר, ועד אוקטובר 2003 היא עבדה בשיטה אחרת, אז צריך לעשות בדיקה. כל מה שאני אומר לכם, זה מסיבה אחת נורא פשוטה. אין לכם את היכולת, אין לכם את הרצון, אין לכם את הכוח, ואין לכם את הגישה, לחשב את הדבר הזה בעצמכם, גם אם אתם מבינים אותו. ולכן כל שיחה שבכלל מתבססת על זה, היא תתחיל במשפט הבא. תפנה בבקשה לעמיתים, ותוציא את הסימולציית פרישה שיש לך. לא להסתמך על מידע. קרן פנסיה ותיקה כן מגיעה אגב במסלקה, לא להסתמך על המידע הזה. אין משמעות לצבירה אגב שאתם רואים, אתם תראו פה צבירה, כי כן יש פה הפקדות. אין משמעות לצבירה, הוא מקבל זכאות. אתה רוצה שאני אתייחס לזה? אם אני רוצה להתייחס לזה, תוציא לי דוח מעמיתים. למה עמיתים? עמיתים זה הגוף בבעלות המדינה שבלה את כל הקרנות הגירעוניות. כן שאלה שחוזרת עליה ואני רוצה שתבינו אותה, וזה מבחינתי הדבר היחיד החשוב בעולם של קרנות פנסיה ותיקות. יש שאלה שאומרת, אם מדובר על קרן של זכויות, ואנחנו יודעים שהמקסימום אפשר לייצר זכויות ב-35 שנות עבודה, כפול 2% זה 70%, זה המקסימום. אם כבר סיימתי עם ה-35 שנות עבודה, האם שווה לי להמשיך לחסוך? כי אני מזכיר לכם, זה לא פנסיה תקציבית. פה הם חוסכים כסף. אבל הם חוסכים כסף שעל פניו אין לו משמעות, הרי הם כבר ב-70%. מה זה יעזור להם? אז הרבה פעמים הם יבואו ויגידו, אתם יודעים מה? אם כבר הגעתי ל-35 שנות עבודה, ויש לי כבר 70%, אז בואו נפסיק את ההפקדות לקרן פנסיה הוותיקה, ונפתח קרן פנסיה חדשה, לפחות שיהיה לי כסף, נפתח קופת גמל. מה עוזר לי שאני מעביר לשם אם אין לי יותר זכויות? וזו שאלה שחוזרת על עצמה המון. והתשובה עליה היא קצת מורכבת, ובואו נבין איך זה עובד. קודם כל צריך לזכור שיש הבדל לגבי מי שכבר יש לו 35 שנות עבודה, אבל עדיין לא הגיע לגיל פרישה, כלומר מתחת לגיל 67,
לבין מי שיש לו 35 שנות עבודה אחרי גיל פרישה. אם מדובר על לפני גיל פרישה, אני מסביר, פגשתי בן אדם בן 60, יש לו כבר 35 שנות עבודה, כבר צבר 70%, אבל הוא בן 60. האם שווה לו להמשיך לבצע הפקדות? או לחילופין, פגשתי מישהו בן 68, הוא אחרי גיל פרישה, הוא הגיע כבר ל-70%, האם שווה לו להמשיך לעשות הפקדות? אז ההבדל הוא במונחים. כל מי שמדובר עליו לפני גיל פרישה, זה נקרא מענק שנים עודפות, וכל מי שאחרי גיל פרישה זה דמי גמולים. ופה אני רוצה להסביר את זה. בואו נתחיל עם הפשוט יותר. מה קורה לכספים שאני מפקיד אותם אחרי גיל פרישה? הגעתי לגיל 67, יש לי כבר 70%, ואני ממשיך להפקיד לפנסיה, כי יש חוק. כל הכסף הזה שאני אפקיד אחרי גיל פרישה, לא עוזר לי בזכויות, כי אני כבר מזמן ב-70%, אבל הוא כן יחזור אליי חזרה, במלואו, וקוראים לזה דמי גמולים. לעומת זאת, במענק שנים עודפות, אותו דבר, אני אמנם לא בגיל פרישה, יש לי כבר 70%, יש לי 35 שנות עבודה, כל מה שאני מפקיד מעבר, יחזור אליי, אבל לא במלואו. משהו כמו 30-35% מתוכו לא יחזרו אליי. כלומר, ההבדל הוא שאם אני ממשיך לחסור, אחרי שכבר יש לי 35 שנות עבודה, שיש לי 70%, אני לא מאבד את הכסף הזה, הוא חוזר אליי. אבל אם זה לפני גיל פרישה, הוא חוזר אליי רק בחלקו, ואם זה אחרי גיל פרישה, הוא חוזר אליי במלואו. למה? מה ההבדל? מה יש עד גיל פרישה שאין אחריו? ביטוח. ביטוח אובדן כושר עבודה, ביטוח נכות במקרה הזה, מתבטא אחרי גיל פרישה. עד גיל פרישה אתה עדיין משלם, ולכן חלק מהכסף שאתה משלם לקרן הפנסיה הולך לביטוח, ובגלל זה הוא לא חוזר אליך. אחרי גיל פרישה, מה שנקרא דמי גמולים, כל הכסף שאתה משלם לא הולך לביטוח, כי אין ביטוח, ולכן הכל חוזר אליך. אז זה בעצם ההבדל ביניהם. ועכשיו, אחרי שהבנו את העיקרון, בוא נשאל את השאלה. האם שווה לי להמשיך ולבצע הפקדות לאחר 35 שנות עבודה? אז פה צריך להבין שהתשובה היא נורא פשוטה, וזה תלוי בדבר אחד בלבד. כשאנחנו מדברים על 35 שנות עבודה, זה לא 35 שנות עבודה אחרונות או ראשונות, זה 35 שנות עבודה הטובות ביותר. כלומר, לוקחים מתוך, אם עכשיו עבדתי 37 שנים, המשכתי להפקיד אחרי, ייקחו את ה-35 הכי טובות שיש, מבחינת שכר. מה שזה אומר, שבדרך כלל, כשאדם התחיל את המקום עבודה שלו לפני 35 שנים, הוא קיבל משכורת הרבה יותר נמוכה ממה שהוא מקבל היום. ותשימו לב שמה שחשוב זה לא הסכום, זה היחס שלו ביחס לשכר הממוצע. אבל בדרך כלל אנחנו מתחילים צעירים, אנחנו מקבלים משכורת יותר נמוכה, וככל שאנחנו מנוסים יותר, ותיקים יותר, אנחנו מקבלים יותר כסף. עצם העובדה שהוא ממשיך לחסוך לקרן הפנסיה הוותיקה אחרי 35 שנה, אומנם לא משנה את ה-70%, 70% נשאר 70%, אבל היא כן משנה את השכר שממנו מחשבים את ה-70%. כי בעצם הוא פולט את השכר הנמוך ועובר לשכר הגבוה, מה שישפיע על השכר הממוצע יותר גבוה. לכן ברוב המקרים התשובה היא כן, אלא אם כן, הוא עכשיו בתקופה שהוא עבר לחצי משרה, הוא עכשיו בתקופה שהוא מרוויח פחות, דווקא פעם הוא הרוויח הרבה יותר, לא יודע מה, אז אין באמת היגיון לבצע את ההפקדה הזאת. יפה. אז אם אנחנו מסכמים את עולם המסלקה על כל המוצרים שלמדנו בקורס, זה בסוף המפה. אז עולמות הקצבה, אני מוצא בהם פנסיה ותיקה, פנסיה חדשה, פנסיות זה תמיד קצבה. עדיף אחרי שנת 2000, אני מזכיר שבשנת 2000 היה את חוק ההסדרים של שנת 2000, שבעצם אמר שמעכשיו צריך לבחור האם המוצר הוא קצבתי או עוני בעת ההצטרפות ולא בעת הפרישה, ולכן כל המוצרים שהם לפני 2000, גם אם קוראים להם קצבה, הם לא בהכרח קצבה, אפשר גם וגם,
עדיף וגמלה זה שני שמות שונים של מוצרים שונים, שניהם קצבתיים, אם הם אחרי 2,000 הם בוודאות לקצבה, אם תיקח אותם באופן עוני תחטוף קנס. פוליסה מנהלים שהיא משלמת לקצבה, וכל העולם קופות הגמל אחר 2008 הפך להיות כסף קצבתי. כסף עוני זה מעורב, עדיף עוני למעשה נולד בשנת 2000, בוטל ב-2008, למה עדיף עוני נולד? אני מזכיר לכם, פעם לא היה צריך את זה. לפני שנת 2000 היה מספיק מוצר אחד, קראו לו עדיף. ואז אמרו לך, אתה אומנם מצטרף למוצר קצבתי, אבל אף אחד לא מכריח אותך לבחור עכשיו. תפרוש, תחליט אם אתה רוצה עוני או קצבתי. אחרי 2000 אמרו לא, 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 אם זה מוצר קצבתי זה יהיה קצבתי. אתה בוחר בית הכניסה. ואז היה צורך להמציא עוד מוצר למוצר עוני. למה הוא התבטל ב-2008? כי מ-2008 אין יותר דבר כזה הפקדות עוניות. ולכן גם כל קופות הגמל לפני 2008 הן עוניות, אחרי 2008 הן קצבתיות, וכמובן קרן השתלמות הייתה ועודנה כסף עוני. כספים לבחירה זה כל מה שהוא לפני 2000 ואחרי 2000. זאת מפת המוצרים המלאה, אין פה גמל להשקעה כדי להשלים את זה. המטרה של הקורס הייתה באמת להביא אתכם לרמה שאתם יודעים לקרוא טוב את המסלקה. היו מוצרים שהתעכבנו עליהם הרבה יותר, כמו מנהלים, היו מוצרים שהתעכבתי עליהם הרבה פחות, כמו פנסיה ותיקה, והסיבה היא בסופו של דבר סיבה פרקטית. במנהלים יש הרבה מאוד עבודה שכוללת גם עבודת ניוד, יש הרבה מאוד סכנה, אני מאוד לא רוצה שתעשו פעולות לא נכונות, כי זה יכול לסבך אתכם. בעולם של קרן פנסיה ותיקה אי אפשר לנייד, ולכן גם אי אפשר לעשות טעויות. הם לא יכולים, גם אם בטעות ביקשתם לנייד קרן פנסיה ותיקה, היא לא תנויד. אבל אם בטעות ביקשתם לנייד ביטוח מנהלים בצורה מובטחת, הוא ינויד, אין לו בעיה. אחרי זה תתמודדו עם הבעיה הזאת. לכן התעכבנו הרבה יותר על הדברים האלה. דיברנו גם על הכסף הנזיל, אני מזכיר לכם, אנחנו בעולם של פירמידה. אנחנו רוצים שהבסיס שלנו 70% מהעסק יהיה ניודים. הניודים האלה כוללים גמל, השתלמות, כל הרכיבים שניתן לנייד אותם מהמנהלים, כל הרכיבים שניתן לנייד אותם מהפנסיה. יש הרבה מאוד עבודה בזה, זה עיקר העסק שלכם. אתם צריכים להיות אלופים במסלקות פנסיוניות. ה-30% אמור להגיע מכסף פנוי. שיטות המחירה שלכם הן שיטות שחייבות לתת את הערך האמיתי שלכם, כי אתם לא מחפשים גם את המחירה, אתם מחפשים גם את מערכת היחסים עם הלקוח. אתם חייבים להיות גם אנשי מקצוע וגם להבין איך אפשר בעצם להשתמש בטקטיקות כאלה ואחרות כדי לעבור בצורה טובה יותר, אבל אף פעם לא על חשבון המקצועיות. מה שלא מקצועי, מה שלא נכון לא עושים. זה פשוט מתפוצץ לנו אחר כך בפרצוף. ואנחנו למעשה סיימנו את הקורס, אבל מתחילים רק את הדרך. ההמלצה שלי, תבינו שאתם עדיין בתהליך הכשרה. יכול להיות שתסיימו היום ולא יהיה לכם זמן, אני בטוח שכולכם עסוקים, לאף אחד אין זמן, לא תקשו על זה יותר, ניפגש עוד חצי שנה, תגידו, נכון, אני זוכר משהו, היה איזשהו קורס, או שאתם עכשיו תיקחו אחריות ותבואו ותגידו, אני ממשיך בתהליך ההכשרה, שתהליך ההכשרה הוא נורא פשוט. אני עכשיו לוקח את התיקים של הלקוחות שאני, קודם כל אני מכריח את עצמי להוציא לכל לקוח מסלקה. 2, אני מכריח את עצמי לפני פגישה עם הלקוח לעבוד בין חצי שעה לשעה לפני זה. אני מנתח את התיק, אני מפרק אותו, אני מזיז אותו, אני עושה לו, אני רוצה ללמוד, אני בונה אקסל בעצמי. אגב, שלחתי לכם 2 אקסלים שהם מחשבונים אין לי בעיה שתקבלו באהבה. לבנות את האקסל, אני לא רוצה לשלוח לכם טמפלט, אני רוצה שאתם תבנו. תתמודדו עם לבנות עוגה, תתמודדו עם לבנות את הנוסחה, זה לא כזה מסובך, אבל זה ילמד אתכם בצורה הטובה ביותר. תגיעו לפגישה, תתחילו קצת לזייף בהתחלה, תראו שדברים עובדים לכם, פחות עובדים לכם, משהו כן נופל לכם על הלשון, לא נופל לכם על הלשון, אבל ככה אתם בעצם תשתפרו ותזכרו מה היעד שלכם. היעד שלכם זה 40 מיליון שקל פיננסים בשנה, שמורכב מ-70% ניודים, 30% כסף פנוי. לא יקרה בהכרח בשנה הראשונה, אבל השנה השנייה זה כבר צריך להיות היעד שלכם. כשתגיעו לנקודה הזאת תגידו, טוב, אני יכול להגדיר את עצמי כסוכן שמוכר פיננסים. זה עוד לא פיננסייר, אבל זה סוכן שמוכר פיננסים וזו הייתה המטרה. אני כאן זמין תמיד, אפשר להתקשר, אפשר לשלוח וואטסאפ, אפשר לשלוח מייל, אפשר לקבוע פגישה, אפשר להתייעץ עם מסלקה, אפשר להתייעץ עם לקוח, אפשר להתייעץ ברמה האישית, כל מה שאתם רוצים תרגישו חופשי לחלוטין.
אז תודה רבה לכם שהשתתפתם, ואנחנו ניפגש בעוד כל מיני פלטפורמות שונות. תודה רבה חברים. תודה רבה, ניסן. ביי ביי.